ערבייה. במהותה, בהגדרות שלה, ובהשלכות שיש להגדרה ולמהות על שאלות הלכתיות, מעשיות, קיומיות, נכבדות. קשיים, תודה רבה. קשיים, נמנה כמה מהן על התחלה. האם החובה, מצווה לפרוט ולרבות משפיעה על גיל הנישואים? האם היא מעצבת באיזשהו מובן את חיי האישות? האם יש חובה או מצווה או המלצה או הנחיה להוליד כמה שיותר ילדים, משפחה מרובת ילדים? האם דחייה של כניסה להיריון של זוג נשוי דבר לגיטימי? אם היא לגיטימי, כמה לגיטימי? ועוד ועוד שאלות שנשאלות, ומותר לציין גם שאלות שעלו במהלך הסדר, שבאמת מונחות על השולחן, האם למצב של העולם יש השפעה על תוכן המצווה, תוקף החיוב וכו'. כלומר, נניח שאנחנו חושבים שיש התפוצצות אוכלוסין וצריך להגביל את הילודה, אז האם יש לזה השפעה על מצוות פרו ורבו, כן או לא? ועוד. אז לא שכל השאלות נוכל לטפל בשיעור אחד ממש, אבל לפחות לבנות יסודות. אני אקדים משהו שאני אומר, חשוב להגיד אותו, שלא נשכח להגיד אותו בסוף, שאחר כך, בעזרת השם בחיים, אחר כך או עכשיו, מי שכבר נמצא בתוך הדברים, אבל בשביל כולכם, כשיעלו שאלות הלכה למעשה, צריך לשאול רב, לא מספיק להסתפק בהנחיות כלליות. יש כאן הרבה מאוד דברים שהם שאלות שהם שאלות כבדות משקל, שהן משפיעות על החיים, שיש בהם צדדים לכאן ולכאן, ושצריך לשקול אותם במצבים מעשיים. אז הדברים הם נאמרים להתוויית כיוון ועמדת יסודות, אבל הכרעה בשאלות אישיות, הלכה למעשה, צריכה להיות ברמה פרטית ולא ברמה של שיעור כללי. בסדר? זה הקדמה. כתב הרמב״ם, נעיין בפנים. האישה שירשת את בעלה אחר הנישואים שימנע עונתה, הרי זה מותר. כלומר, הם יכולים להימנע מיחסי אישות אם היא מסכימה. זכות שהתורה נתנה לה, חובה שהתורה הטילה עליו, ולאישה יכולה לוותר על הזכות. באמת דברים אמורים כשהיו לו בנים שכבר קיים מצוות פרי ערבייה, אבל אם לא קיים, חייב לבעול בכל עונה עד שיהיו לו בנים, מפני שהיא מצוות עשה של תורה, שנאמר פרו ורבו. כתב הרמב״ם שזה נכון שאישה יכולה למחול על זכותה בעונה, אם מסכימים, שלא בין חיי אישות, רק אם כבר הולידו ילדים וקיימו מצוות פרו ורבו. כמו שיהיה יובהר בהמשך, שזה בן ובת לפי שיטת בית הלל במשנתנו. אבל בכל אופן הרמב״ם כרגע אומר באופן כללי. אבל אם לא, אז הם לא יכולים להיבטל ממצוות עונה. זה מה שהרמב״ם כותב כאן. לגבי החלק הראשון זה פשוט, זה גמרא בכתובות, בהמשך זה דבר פשוט. לגבי החלק השני, שאין האישה יכולה למחול על עונתה, כלומר על קיום של יחסי אישות, אם הם עוד לא ילדו ילדים, זה שאלה גדולה מה המקור של הרמב״ם. מניין לרמב״ם זה? את מצוות עונה כתובה בתורה, שרק זכותה ועונתה לא יגרע, וכפי שאמרנו, היא חובה על הבעל והיא זכות של האישה. בעצם חובה על שניהם, חובה דו-צדדית, אבל קודם כל חובה מצד הבעל, שלא ימנע עונתה של אשתו, כפי שנלמד בקיץ, בעזרת השם. פרו ורבו, כתוב במשנה ביבמות, כמה משניות וכולי גם. אבל זה שיש ביניהם זיקה, ושמצוות עונה מוגדרת על פי פרו ורבו, כלומר שאם אין, לא קיים אדם פריה ורבייה, הוא חייב לפקוד את אשתו בכל עונה, לבעול בכל עונה עד שיהיו לו בנים. הרמב"ם כותב את זה באופן כללי, אפשר להבין את דבריו, לבעול בכל עונה בשני מובנים. אחד, בכל עונה, כלומר, בכל תקופה, בכל וסת, בכל מחזור שיש לה, זה עונה במובן הכללי, או כל אישה לפי עונתה, כמו שקבעו חכמים במשך מסכת כתובות, חכמים קבעו שיש גדרי עונה שונים לנשים שונות, אז כל אחת לפי עונתה, אבל החידוש הוא שכשהוא לא קיים פרו ורבו, אז לא משנה אם מסכימים ביניהם, לא משנה אם היא מסכימה וכולי, אסור לדחות. מניין לרמב"ם זה? אמרתי, בעוד שעצם מצוות פרו ורבו ודאי כתובה במשניות, נבאר אותה תכף, וחובת עונה וזכות עונה כתובה במשניות, החיבור ביניהם הוא חידוש גדול.
הנחה ראשונה, הלכה א', הלכה ב', האיש מצווה על פריה ורבייה ולא אישה, זה משנה ביבמות, ראיתם? ממתי האיש, למה נדבר עוד מעט? ממתי האיש נתחייב במצווה זו מבין 17? כן? זה ממש, אמרתי קודם שבהלכה א' יש יסוד שהרמב״ם קובע מאוד מאוד משמעותי, שהוא מחבר בין עונה לפרו ורבו שאין לו מקור בתלמוד, והוא יסוד מאוד מאוד משפיע על חיי האישות. עוד מעט נדבר על זה באופן שיטתי. אבל גם כאן הרמב״ם מחדש חידוש גדול. הוא אומר, יש מצווה על פרו ורבו, והאיש מחויב מצווה זו בן 17. כלומר, מגיל 17 הוא צריך לקיים את המצווה. מה המשמעות של זה? שהוא צריך להתחתן בגיל 17. מניין לרמב״ם שאדם צריך להתחתן בגיל 17? אין לדעת. כן, מה המקור של הרמב״ם? לפחות בשלב ראשון, באמת שאלה עצומה. הרוב המפרשים מנסים לומר כאן שנושא הכלים, שהרמב״ם בונה על המשנה פרקי אבות, בין י"ח לחופה שמוכרת לכולנו, אז הוא כבר 17, אז אומרים שנה 18, כאילו, כן, ככה צריך לפרש, אבל ברור לכל בר דעת שהמשנה בפרקי אבות איננה מנוסחת כהנחיה הלכתית חד משמעית במסגרת קיום מצוות פרו ורבו, אלא שחכמים, כמו בהרבה דברים, נתנו עצות טובות והנחו מתי צריך להתחיל ללמוד מקרא, מתי צריך ללמוד משנה, מתי צריך ללמוד תלמוד, אתה צריך להתחתן, אז אם איש לא התחיל ללמוד תלמוד בגיל 15, הוא עבר עבירה, או מקרא בגיל 5, הוא עבר עבירה, לא קיים מצוות עשה, זה לא עלה לדעת. בסדר, לפעול לפי הדרכת חכמים באופן כללי. והרמב"ם קובע את זה מסמרות להלכה, שמי ש... בוא נגיד שגיל 17 הוא בא מגיל 18, שזה יכול להיות, סביר, שמה שכתוב משנה פרקי אבות, שאם אדם לא התחתן בגיל 18, הוא לא מקיים מצוות עשה, או תכף נראה מבטל מצוות עשה מגיל 20. כן, זה... חידוש השני בהלכות של הרמב״ם. 3. כיוון שעברו 20 שנה ולא נשא אישה, הרי זה עובר ומבטל מצוות עשה. איפה בא גיל 20? היה 18, זה לכתחילה. גיל 20 זה דיעבד, זה ביטול עשה. זאת אומרת, גיל 18, מגיל 18 מצופה ממך לקיים את המצווה, 17. כן? גיל 20 זה כבר ביטול עשה. כן. מניין זה לרמב״ם? המקור היחידי האפשרי זה הגמרא בקידושין כ"ט, הובאה במקורות. נראה אותה רגע. רב אמנונה אמרו עליו שהוא אדם גדול, אז רב אמנונה ביקש שיביאו אותו לקראתו, הוא ראה שהוא מתלבש כמו בחור, לא לובש טלית. שאל אותו רב אמנונה את רב אמנונה, למה אתה לא פורס סעודה או לא בשתלית, לא משנה, אמר לי, זה לא נסיבנה, לא התחתנתי. סיבב את הפנים, לא מוכן לדבר איתך. לא מוכן להסתכל עליך, לא מוכן לדבר איתך עד שאתה מתחתן. חבל שלא כתוב פה אם זה הצליח. כלומר, שהוא הפסיק להסתכל עליו, אם רב אמנונה מיד התחתן. כי אם כן, היה לנו שיטה. אבל לא כתוב אם זה הצליח, אז אני לא יודע מה... לסובב את הפנים וזהו. הגמרא מסבירה, רב אמנונה לטעמי, דאמר בן 20 לא נשא אישה כל עמיו בעבירה. דאמר מתקנת בערעור עבירה. חי בערעור עבירה, שאין לו אישה. היצר שלו לא הולך לשום מקום, אין לו מקום להביא לידי ביטוי את כוחות שלו. המערבה וכן תנא דבי רבי ישמעאל, עד כף שנה יושב הקדוש ברוך הוא מצפה לאדם מתי יישא אישה. כיוון שהגיע כף ולא נשא, אומר הקדוש ברוך הוא, טיפח עצמותיו. והגמרא ממשיכה לדון ב... בזה, אבל בשני המאמרים האלה של רב אמנונה בעצמו, שאדם כל ימיו בהרהורי עבירה, או בעבירה אם הוא לא מתחתן עד גיל 20, עד אז אפשר לדחות ליותר מזה, ואחר כך שהקדוש ברוך אומר טיפח עצמותיו, הם בסיס לכך שאסור לאחר את גיל הנישואים. אז לכאורה זה המקור של הרמב״ם. אבל יש לפחות שתי הערות חשובות שצריך לשים עליהן כאן דגש. אחת, שהדברים כאן נאמרים, יותר בלשון האגדה, התוכחה המוסרית, מאשר בלשון ההלכה הצרופה. הרמב״ם כותב, מי שלא התחתן בגיל 20, ביטל מצוות עשה. יש הבדל בין ביטל מצוות עשה לטיפחנה עצמותיו. יכול להיות שאנחנו מרגישים יותר נוח, אם יגידו לנו ביטלת מצוות עשה, מאשר יגידו לנו טיפחנה עצמותיך, מבחינת הרגש. אבל מבחינת ההגדרה ההלכתית, טיפחנה עצמותיו, זה ביטוי של האגדה, כן? של אי שביעות רצון, שהקדוש ברוך הוא לא מוצא חן בעיניו וכו'. ביטל מצוות עשה צריך גדרים בהלכה, למה, למה? לפני כן הוא לא ביטל, אחר כך ביטל, מי אמר שהוא ביטל? כאילו, מה היסוד לזה? כן? כל ימיו בהרהורי עבירה, ודאי זה המלצה חמה של חז"ל להתחתן בגיל 20.
ברור, כאילו אין ספק, כן, שרואה ורע. טוב, אבל יש הרבה המלצות חמות, צריך לשקול אותם מול דברים אחרים, ואיזה ביטל מצוות עשה, אין מה לעשות. אז כל מי שפה מעל גיל 20 הוא עבריין, הוא עובר ברגע זה על מצוות עשה. יש לזה משמעות הלכתיות חמורות. אבל זה לא כתוב בסוגיה. שתיים, הרמב״ם מושך את הגמרא כאן, ושוב אני אומר מושך כי אין גמרא אחרת, אין לו מקור אחר, כאילו זה, חייבים להגיד שזה בא מכאן, אלא אם הוא כתב את זה לגמרי מדעתו, אבל יש גמרא של גיל 20, כנראה הוא לקח את זה מגיל 20, כאן מה שכתוב כאן בגמרא. הרמב״ם מושך גמרא שהנושא שלה הוא הרהורי עבירה, או יצר הורה, והוא מעביר אותה להלכות פרו ורבו, למצוות פרו ורבו. וגם זה דבר מדהים, כן, שהרמב״ם עושה. אז ברור מה הנושא של הסוגיה, הרהורי עבירה. ברור מה הנושא של ההלכה של הרמב״ם, אי קיום מצוות פרו ורבו. לא קרב זה אל זה לכאורה, מה זה קשור? מדוע לחשוב שההגדרה של הרהורי עבירה חופפת להגדרה של פרו ורבו? אבל זה מה שהרמב״ם כותב. אז זה החידוש בהלכה הזאת, שאלה גדולה. הכל אני שם עם סימני שאלה, אני מניח את זה, אבל כמובן הכל סימני שאלה, אני אנסה לטפל בהם. שלוש, איפה הדפים? רגע, מלא דפים, אבל אף אחד, לא אחד שאני צריך, שנייה, הנה. אפשר לחזור את הגמרא בקידושי. טוב, אז מי שלא מתחתן מגיל 20, ביטל מצוות עשה. אם היה עוסק בתורה ותרוד בה, והיה מתיירא מלישא אישה, כדי שלא יתרח מזאת ויבטא מן התורה, הרי זה מותר להתאחר. טוב, אתם יכולים להירגע, אלה שבני 20. פלוס, כי מי שעוסק בתורה, אז יש לו פטור. שעוסק במצווה פטור מן המצווה בכל שכן בתלמוד תורה. טוב, הדברים של הרמב״ם כאן הם באמת חסרי מובן בחלק הזה, מפני שאחרי שאמרת שלא לעסוק בפריה ורבייה, זה ביטול עשה. הן איש שלא חי עם אשתו חיי אישות, הוא מבטל עשה. זה מצוות עונה בתוך הנישואים, ואין אדם שלא ניסה לפני הנישואים. זאת אומרת, הרמב״ם מגדיר גם את גיל הנישואים וגם את אופיים של חיי האישות בתוך הנישואים לאור מצוות פרו ורבו. זה מה שכתוב כאן. אחרי שהרמב״ם אמר את זה, והוא אמר שזה ביטול עשה, אז איך אפשר להגיד שמי שלומד תורה הוא פטור כי עוסק במצווה, פטור מן המצווה? הרי זה כלל בגמרא, ברור מאוד קטן, כמו אחרים, כן, שהגמרא אומרת שמפסיקים מפסיקים תלמוד תורה למצוות אחרות, מצווה שאפשר לקיימה בידי אחרים, ממשיכים ללמוד תורה, ומצווה שאי אפשר שתתקיים בידי אחרים, מפסיקים בשביל התלמוד תורה, נכון? זה דבר פשוט. הרי ברור שמצוות פרו ורבו אף אחד לא יכול לקיים במקומי, את המצווה שלי, כלומר, כמו הנחת תפילין שלי, זה לא שמישהו אחר יכול לקיים את המצווה שלו. מצוות פרו ורבו היא מצווה שלי, מוטלת עליי, אני צריך להביא שני ילדים לעולם, הרמב"ם יגיד את זה עוד רגע, הוא אמר את זה לפני רגע. אז מה פתאום שאדם שלומד תורה, אדם שלומד תורה יכול ליטול לולב, לא להניח תפילין, לא לשמוע שופר וכולי וכולי, לא לדעת. אז מדוע מצוות תלמוד תורה בגדר עוסק במצווה שפטור מן המצווה? איך אפשר להגיד דבר כזה? עוד יותר חמור, זה לא אשמת הרמב״ם, אבל אולי זה אשמת ההגדרה שלו, כלומר, ואחריות ההגדרה שלו, זה מה שכתוב על בן הזי מיד. מי שחשקן נפשה בתורה תמיד ושגע בכבן הזי, הרמב״ם יכול היה לא לפסוק את זה. יכול היה להשאיר את זה בחוץ, אבל הוא פוסק את זה. ונדבק בכל ימיו ולא נשא אישה, אין בידו אבון. והוא שלא היה יצרו מתגבר אליו, ולעם יצרו מתגבר אליו, לא חייב לישא אישה, אבל בוא נדבר מצד פרו ורבו, אין בידו אבון, הוא לא ביטל מצוות עשה, למה הוא לא ביטל מצוות עשה? שוב, אדם, אני שואל אותה שאלה, אדם יכול להגיד, אני לומד תורה, לא נותן צדקה, אני יכול, לומד תורה, לא מניח תפילין, לומד תורה, אני לא אוכל מצב פסח, אני לומד תורה וכן הלאה וכן הלאה, לא נותן מפריש מעשרות, איך זה יכול להיות? מצוות פרו ורבו, הרגע אמרת שכל אדם מגיל 20 מבטל מצוות עשה, וכל אדם שנושא אישה ולא קיים פרו ורבו, חייב להיות בחיי אישות עד שיוליד שני ילדים, לפחות. הרגע זה נאמר, זה ביטול עשה. אז אם זה ביטול עשה, איך יכול להיות שאפשר להיפטר מהמצוות על ידי לימוד תורה? איך אפשר לשמוע את זה? אם הרמב״ם מגדיר אחרת, אולי היינו יכולים למנע, ההגדרה של הרמב״ם מחייבת את זה, ששום דבר לא יכול לפתור אותו. אז איך לימוד תורה פותר אותו? כן, זה בתוך ההלכות של הרמב״ם. טוב, בהלכה הבאה, כמה בנים, זכר ונקבה, כבית הלל במשנה, יש כמה שיטות, דבר עליהם תכף. הלכה ה', נולדו לו ומתו. והניחו בנים, הרי זה קיים מצוות פריה ורבייה, בני בנים, הרי הם כבנים. כאן עולה שאלה שגם נדבר עליה תכף בהלכה הזאת, והיא השאלה, האם אדם אחראי למעשה או אחראי לתוצאה? הרי אדם יכול להוליד ילדים, אחר כך הם מתו, אז אין לו ילדים. אבל הוא עשה את המעשה, את מעשה המצווה, הוא הוליד ילדים, כן, וכולי. אז האם יצא ידי חובה או לא? וזה תלוי, כמו שיוצא בסוגיה ביבמות, תלוי בבני בנים, בנכדים. לא סתם בני בנים, שיהיה לו גם נכד וגם נכדה, ילד וילדה.
שכמו שבתילל אומרים, ככה, ככה יוצא מהגמרא, זה הלכה שצריך לדבר עליה, להבין אותה. כלומר, שאל אותי צור בסדר, ושאלה ודאי מוצדקת, זה מתעוררת מכאן, מתעוררת באופן כללי מן ההלכה. כל ההלכה הזאת, כל המצווה הזאת של פריאה ורבייה, יש עליה קושי מובנה שבא לידי ביטוי בהלכה הזאת, ובכלל, בעצם ההלכה שצריך להוליד ילד וילדה, שזה כמעט הדבר היחיד שיש לנו באופן הזה לפחות בהלכה, שאדם מצווה לעשות משהו שהוא לא בידו, לא בשליטתו. כל דבר אחר אנחנו יכולים לעשות, מאמץ, עוד כסף, זה אדם יכול לבצע, אין לך לולב, תסע למקום אחר, תקנה לולב, תפילין, זה סופר סטן, זה דברים שבידיו של אדם. יש אונס, בכל דבר יש אונס, אבל פה זה לא אונס. עצם קיום המצווה הוא תלוי בהסתברות, נכון? לפי הגדרה של בית הלל. אדם יכול להיות בחיי אישות עם אשתו כל החיים, ויבלדו לו רק בנות או רק בנים, כמו שיש בטח משפחות כאלה פה, סטטיסטית. נכון, אין לו, הוא לא יכול להשפיע על זה בשום אופן, אין לו שום דרך לשלוט בזה מראש, כן? אחר כך באה גם השאלה הזאת, ילדתי בנים, איך אני יכול להיות אחראי על זה שהבנים שלי ילדו בנים? ואם מתו הבנים והם לא ילדו בנים, אז חוזרת עליי החובה, ואיך אפשר להגדיר מצווה באופן הזה? שוב, אני תלוי בבנים שלי, במה שהם יעשו. שוב, תמיד אנחנו תלויים במשהו, אבל תלות בנתונים בעולם היא חלק מאופן השליטה שלהם בעולם, והיא בתחום האונס, אבל אם מראש מצווה מוגדרת, כדי שאני אוכל לקיים את המצווה, אני תלוי בגורמים בלתי תלויים, הסתברותיים, או באנשים אחרים שיעשו דברים שלא תלויים בי. אז איך יכולת הגדרה כזאת למצווה? וזה בעצם ההגדרה. עכשיו, זה הרמב״ם לא השם. זאת אומרת, החלק הראשון אני אמרתי, זה אחריותו, כי זה לא, אף אחד דברים לא מפורש בתלמוד. זה מפורש בתלמוד. אבל השאלה היא שאלה, זה ננסה לדון בה. אחר כך גם, נדבר על זה תכף, מחלוקת רבי יוחנן ורב הונא, היו לו בנים, רבי יוחנן וריש לקיש, היו לו בנים בגיעותו ונתגייר, הוא והם, הרי זה קיים מצווה זו, למרות שהוא לא קיים את המצווה בזמן שהיה יהודי. נכון? זאת אומרת, מעשה ההולדה, כן, שהוא הדרך לפרוט ולרבות, הוא לא קיים, בכל זאת הוא קיים את המצווה. מה זה אומר? ננסה לחשוב על זה. אז הרבה מניח בפנינו כמה יסודות של המצווה, ואני אצמצם ואסכם את, נגיד, מימד החידוש של הדברים שלו, כשהוא בונה את הלכות פרו ורבו בקשר הדוק עם הלכות אישות. ונקדים עוד הקדמה. איפה נמצאות הלכות פרו ורבו בדברי הרמב״ם? בפרק ט"ו של הלכות אישות. אנחנו תמיד יודעים שהמיקום ברמב״ם הוא משמעותי, איפה הרמב״ם מניח את ההלכות. פרק ט"ו בהלכות אישות זה אמצע הלכות אישות, וזה עוסק בחובות הבעל לאשתו. פרו ורבו מופיע בתוך הלכות עונה. כן, זה ההקשר הספציפי, זה נולד שם פתאום, זה המיקום של המצווה. מה זה אומר? זה אומר שהרמב״ם מבין שמצוות עונה, או אם נרחיב את זה, כלומר, חובות האישות מצד אחד, ומצוות פרו ורבו מצד שני, הבהתליה, הן אחוזות זו בזו, זו מגדירה את זו, וזו מגדירה את זו. וכך יוצא מן ההלכות. ונעבור עליהם, כאילו, באיזה מובנים הרמב״ם קבע כאן מסמרות להלכה וחידש ביחס למה שמפורש בתלמוד, לפחות שני דברים שהם דרמטיים. אחד, שחובת העונה מושפעת באופן ישיר מקיום ומאי קיום מצוות פרו ורבו, היינו, כשאדם לא קיים מצוות פרו ורבו, אז הוא חייב להיות ביחסי אישות עם אשתו, נגיד את זה בשפה הלכתית פשוטה, הרמב"ם כותב, זה ברור כאילו כאן להלכה, כן? שאם אדם לא הביא ילדים לעולם, אז לא משנה מה הוא ואשתו מסכימים ביניהם להימנע מעונה, במונחים שלהם זה להימנע מעונה, במונחים שלנו זה לקחת אמצעי מניעה, בסדר? נגיד את זה בשפה שלנו, אסור לעשות את זה. כן? זה ביטול עשה, זה עשה. זה כתוב באופן ישיר, מה זה אומר מהותית? זה אומר שאישות ופריאה ורבייה זו מערכת, אף על פי שאלה שתי מצוות, הן הופכות להיות מערכת אחת, שאחת מכוננת ומגדירה את השנייה, משני הצדדים. זה מה שזה אומר. שתיים, שגיל הנישואים, חובה להתחתן, עצם החובה להתחתן, פרק א' של הלכות אישות, כן? מצוות הקידושים והנישואים, חוזרים להתחלה, מוגדר ונקבע על פי מצוות פרו ורבו. נכון? זה החלק השני, וכבר אמרתי שהרמב״ם עושה את העברה הזאת, בין י"ח לחופה, בין 20 מירורי עבירה, שזה לכאורה עיסוק ביצר ובאישות כתגובה ליצר, ולא אישות ובערב, והרמב״ם מעביר אותם להלכות פרו ורבו. והוא קורא את הסוגיות האלה על רקע פרו ורבו. עכשיו, זה הדבר הדרמטי שהרמב״ם עושה כאן בהלכות, ובאמת
הצורה המסוימת שמקבלות הלכות פרורבום אחד והלכות אישות מאידך, כשהן מכוננות ומשפיעות אחת על השנייה, היא תוצאה של החיבור הזה שעושה הרמב״ם כאן באמצע הלכות אישות, כשהוא ממקם את פרורבום כחלק מהמערכת של האישות. בסדר? זה הנחת הדברים ברמב״ם. בכוונה פתחתי בזה גם, שמתי את זה בראש הדף, כשדווקא נתחיל את השיעור מהמחשבה מסודרת, כאילו מהצגה מסודרת של עמדה, כן, כשהרמב״ם מציג אותה, ושנבין את העוצמה שלה, וגם עוצמת החידוש שבה, ואחר כך ננסה ללכת בדרך ולראות מה בעצם הרמב״ם עשה, מה הוא קונה. נאמר לפני שאני ממשיך הלאה, במידה רבה, כמעט ב-100%, המחבר בשולחן ערוך הולך בעקבות הרמב״ם בפסיקה שלו. כן, כאן, כמעט בכל דבר, אני אצביע על הבדלים קטנים, אולי אחר כך נפוך אותם למשמעותיים, אבל לא מאוד משמעותיים. בסופו של דבר, יסודות ההלכתיים אותם יסודות. המחבר הציב את הלכות פרו ורבו בריש החלק הרביעי, אבן העזר, לא בפרק ט"ו של הלכות אישות, כמו שהרמב״ם עושה, אלא זה שורת הפתיחה של אבן העזר. שורת הפתיחה של אבן העזר זה פרו ורבו. כן, זה צריך לשים לב. מה זה? עטור. כן, בסדר, אתה צודק. צריך ליתר הדיוק צריך לומר כך, נכון, אבל רק גלגלנו את האחריות, דבר בשם אומרו. כן, זה נכון. כבר עטור התחיל בזה. כן, ובית יוסף בעקבותיו. זה מתחיל שם, בריש אבן העזר. עכשיו, מה כתוב שם? חייב כל אדם לישא אישה כדי לפרוד ולהרבות. הנה, מה שאצל הרמב״ם בא דרך אגב, כאילו, עד 18 ו-20 וכו', פרו ורבו, מחייב נשיאת אישה. בהגדרה, אדם חייב להתחתן כדי לקיים מצוות פרו ורבו. נובעת מדברי הרמב״ם. ממשיך, המחבר ואומר, וכל מי שאינו עוסק פריה ורבייה, כאילו שופך דמים, ומעד את הדמות וגורם לשכינה שתסתלק מישראל. כאן הוא הוסיף דברים שלא כתובים ברמב״ם. וכפי שנראה מיד, צריך להרהר האם הרמב״ם גם היה בונה את ההגדרה של חיוב פרו ורבו דרך המילים האלה. כלומר, ברור שהמילים האלה באות מהאגדה, מדברי התנאים בתוספתא. כן, שמגדיר מה המשמעות של פרו ורבו. אבל כאשר יש אגדה בתוך השולחן ערוך, זה לא תמיד נפוץ, כאילו, כן, זה קורה, אבל זה כנראה לא רק איזה תוספת נופך וקישוט, אלא הגדרה של מהות ההלכה. וזה מה שמחבר אומר, כל מי שאני עוסק פריה ורבייה כאילו שופך דמי, הוא מעט את הדמות גורם שנה שתסתלק מישראל. הרמב״ם לא הוסיף את המילים האלה, והשאלה כיצד הרמב״ם הגדיר לעצמו, תפס את משמעות ותוכן של קיום מצוות פרו ורבו. עכשיו, בהלכות הבאות, הלכה ב' זה מהסוגיה במגילה, היא גם משמעותית, הם מוכרים ספר תורה כדי ללמוד תורה ולישא אישה, ונראה את זה אחר כך, והלכה ג' הוא חוזר על דברי המצווה, קודם ישא אישה בין י' ח', הוא מתקן מי' ז' לי' ח', כי זה מה שכתוב במשנה, הוא מוסיף שהמקדים לישא בין י' ג' מצווה מן המובחר, כלומר שזה רק כולה, זה לא כתוב ברמב״ם, כן, שזה רק כולה, אבל למה הוא כותב את זה? כי אדם חייב בכל מצווה מגיל י' ג', אז אם זו מצווה כמו כל המצוות, לפרוט ולרבות, וצריך לעשות את זה מיד, צריך לעשות את זה בגיל י' ג', מצווה מן המובחר, אז חכמים הקלו עליו ואמרו שעד בן י' ח' לא בא עיקר החובה. אבל קודם י' ג' לא יישא דאבי כזנות, כיוון שזה לא, אי אפשר להוליד, אז לכן זה כזנות, דבר על זה גם תכף. ובשום עניין לעבור 20 שנה בלא אישה, כמו שכתב הרמב״ם. ומי שעבור אליו כף שנה ודור רוצה להינשא, בדין כופים אותו לישא כדי לקיים מצד פריה ורבייה. וזה הוא הוסיף מה שלא כתוב ברמב״ם. כלומר, אבל בעצם מתחייב מדרכו, זה המשך של הרמב״ם. כלומר, אם זו מצוות עשה, ומצוות עשה שחייבים לקיים אותה בזמן, ואם לא מקיים אותה זה ביטול עשה, אז חכמים כופים על מצוות עשה. זה מסקנה של ההגדרה. יש כפייה, והרמ"א מסתייג מזה, מהחלק האחרון. לא כופים, הוא אומר. כן, זה, כאילו, בוא נגיד, לוחץ על הברקס, כאילו, הלך, לא כופים. אבל לא מסתייג מעצם ההגדרה. בהמשך הרמב"ם, בהמשך בהלכות כתובות, ישלים המחבר ויגיד גם מה שהרמב"ם אמר לגבי מצוות עונה, שאדם שלא קיים פריה ורבייה, חייב לקיים מצוות פריה ורבייה, ולא יכול להיות שימנע עונה מאשתו, וגם אם הם מסכימים, אסור להם. כמו בדיוק מה שהרמב״ם כותב, אותו דבר. זה לא כתוב כאן, אבל זה כתוב בהמשך. אז גם בשולחן ערוך, מה שהרמב״ם עשה נמצא עבר ישר לשולחן ערוך, והוא הלכה בישראל. זה היסוד. עכשיו נלך אחורה. אחרי שאמרנו את זה, נלך אחורה. אז יש לנו, אנחנו נשאל שאלה, נתחיל מהשאלה הראשונה, הפשוטה. מניין היכולת של הרמב״ם להגדיר שמצוות פרו ורבו קובעת ומכוננת את האישות. לכאורה יש לרמב״ם רק מקור אחד אפשרי, והוא המשנה ביבמות. נקרא אותה, נמצא במקורות, בעמוד 2 כנראה, על דרך ההשערה אני אומר, אבל נראה לי שזה יהיה. נו, לא בעמוד 2? איפה זה? כן, בעמוד 2 צריך להיות.
זה הולך כך. המשנה ד' אומרת, כהן אדיוט לא יישא איילונית, אלא אם כן איילונית היא עקרה. אישה עקרה, יש לה סימנים, אין לה סימני אישה, לא משנה, לענייננו עכשיו היא עקרה. לא יישא איילונית, אלא אם כן יש לו אישה ובנים. רבי יהודה אומר, אף על פי שיש לו אישה ובנים, לא יישא איילונית שהיא זונה אמורה בתורה. החיים אומרים, אין זונה אלא גיורת ומשוחררת, כיוון שכנראה היא נבעלה פעמים רבות, כך דרך העולם שהיה, כשהייתה בגיעותה או שהייתה בשבי, ושנבעלה בילת זנות, כלומר, אישה נשואה, זאת אומרת, בילת זנות היא זונה, וגמרא יש את רבי עקיבא, שאין זונה אלא מזומנת לזנות, מה שבלשוננו. אז יש כאן מחלוקת, תכף נדבר על שיטת רבי יהודה, אבל קודם כל, ניתוח. במשנה כתוב, כהן אדיוט לא יישא איילונית, אלא אם כן יש לו אישה ובנים. הגמרא שואלת על זה מיד, איפה זה? איפה הגמרא על זה? הבאתי אותה פה. נו, איפה הגמרא על המשנה הזאת? בעמוד הבא, בעמוד 3. אמר לרש גלותא לרבונה, מה היא טעמה משום פריה ורבייה? פריה ורבייה קונים עוד מפקדה וישראל לא מפקדה? אם זה משום פריה ורבייה שלא יישא איילונית, כי הוא צריך לקיים את המצווה. ולכן רק אם יש לו אישה, יכול לשאת אישה עקרה, אז למה כהן? כל אדם ישראל יכול לשאת עקרה אם אין לו ילדים. אמר לי, משום תקבי למתני סיפה, כך ישיב לו רבונה, לרש גלותא. רבי יהודה אומר, אף על פי שיש לו אישה ויש לו בנים, לא יישא איילונית שהיא זונה אמורה בתורה, הזונה כהנים עוד מפקדי ישראל, לא מפקדי, משום אחרי קטני כהן. אבל בסיפה רבי יהודה מחדש, שכהן לא יכול לשאת אישה עקרה, אפילו אם הוא קיים מצוות פריה ורבייה. ולכן מדובר בכהן, כי עיקר החידוש במשנה, בשלב הזה היה בשביל דינו של רבי יהודה בכהן, שכהן לא יכול לשאת עקרה בכל מקרה. אבל באמת, מה שכתוב ברישה של המשנה, שהוא לכולי העלמא, שלא יישא איילונית, אלא אם יש לו בנים, זה גם כהן וגם ישראל. כי הרי זה משום מצוות פריה ורבייה. ואם הוא מתחתן עם אישה, אין לו בנים, הוא מתחתן עם אישה עקרה, אז הוא לא יכול להוליד ילדים, זה מוסכם. כן? כלומר, כבר במשנה הזאת כתוב, שגדרי הנישואים, היתר והאיסור, מוגדרים על פי מצוות פריה ורבייה. מה הטענה שיכולה להיות נגד זה? אדם מתחתן, הוא אוהב אישה, הוא מצאו ביניהם קשר רגשי, נפשי וכו' וכו', רוצה לחיות איתה, ויש להם סיבות, זה לא משנה. אם אין לו ילדים, הוא לא יכול לשאת אותה. כלומר, שוב, מצוות פרו ורבו מגדירה את היתר ואת האיסור באישות, כן, לפי מה שנאמר כאן. תכף אני חוזר לזה, ולמה שנראה לי אולי המקור של הרמב״ם, האופן שבו הרמב״ם קרא את המשנה, אבל לפני כן נתבון רגע בשיטת רבי יהודה, שהיא לא נפסקה להלכה, אבל היא, דווקא בגלל שהיא עמדת קצה, היא מבהירה היטב את הנושא המהותי שעומד כאן על הפרק. רבי יהודה אומר, כהן אדיוט, אפילו אם קיים מצוות פרו ורבו, הוא לא יכול לשאת אישה עקרה. למה? הוא אומר, משום שבעצם הוא נושא זונה. איך אפשר להגיד דבר כזה? הוא לא מתכוון לתאר את האופי של האישה הזאת, חס וחלילה. אלא הוא מתאר, מה שרבי יהודה מתכוון לתאר, וזה מה שהגמרא אומרת שם מיד, אמר רב הונא, מה הייתה עמד רבי יהודה? בסוף הגמרא שציטטתי בסמך א' עמוד א', עמוד 3 בה אצלכם. דכתיב אכלו ולא יסבאו, הזנו ולא יפרוצו, כל ביאה שאין בה פרצה, אינה אלא בילת זנות. אמר, לא מצד האישה, האישה כמובן אישה כשרה, אף אחד לא מתכוון להגיד, היא רק יקרה, מסכנה. אבל הטבע, מערכת היחסים ביניהם, הוא של זנות. ורבי יהודה אומר לכן, זה כמו לשאת זונה, אדם שמתחתן עם אישה פרוצה, מה טבעה של המערכת הזאת? כלומר, בשפה אחרת, רבי יהודה מביע את העמדה הבאה, שאישות, מערכת קשרים, כן, בין איש לאישה, שהיא לא פתוחה להולדה, היינו שאין בה פרצה, כלומר, שהיא לא יכולה להגיע להולדה, הוא פרץ את הימה וקדמה, כן? שהיא לא יכולה להגיע לילדים, היא זנות משום שהיא מבוססת רק על הקשר המיני הצרוף, שלא יכול ליצור שום דבר. והקשר המיני, הקשר האישי בין איש ואישה, צריך להיות קשר שמחבר בין פריה ורבייה לבין זה. רגע, הסתייגות. רבי יהודה אומר את זה בכהן. הוא אומר, אדם ישראל יכול לשאת אישה עקרה. הסתייגות. אבל הוא מכנה מצב כזה של נישואים זנות. זאת אומרת, זה היחס הערכי שלו. אומר, אדם ישראל יכול לבחור, אני חי בקשר אישי שהוא לא מביא ילדים לעולם. כלומר, שהוא לא פרודוקטיבי. יכול לבחור. מותר לו. מה זאת אומרת מותר לו? כלומר, מותר לו להיות במערכת יחסים
שיש עליה כותרת מרחפת, ענן כזה של זנות. מותר לו להיות מערכת יחסים, כלומר, כי זה לא, אין שם פרצה, זה לא מותר לו. התורה מכירה בזה, בחולשה האנושית הזאת או משהו כזה, אבל כהן שצריך להתקדש, לא. כי אישה זונה וחללה לא ייקחו. ואף על פי שהיא בעצם, בגברה, כאילו בהגדרה שלה, היא לא זונה, חס וחלילה. כן, היא לא באו עליה, והיא לא פרוצה לזנות וכו', אישה קשרה לחלוטין, הבת של הרב הראשי. כן, זה לא משנה. זה לא משנה, כי מערכת היחסים הזאת, כיוון שהיא לא פתוחה להולדה, אין בה פרצה, היא מערכת של זנות. ולמה היא זנות? כי יש בה רק קשר מיני. זה מה שרבי יהודה חושב. אז נכון, זו עמדה חריגה, היא לא נפסקה להלכה. אבל היא שמה את הנושא על השולחן. חכמים לא אומרים דבר כזה, הם אומרים, אדם יכול להתחתן עם אישה, איך שהוא רוצה, יכול לחיות איתה, אם קיים מצוות פרו, אבל גם חכמים חושבים שאם אדם עדיין לא הביא ילדים לעולם, קשר אישי שלא לוקח בחשבון, קשר אישותי, בין איש לאישה, נישואים, שלא לוקחים בחשבון את ההולדה, הוא אסור. לא התחתן אדם עם האילונית. אז אצלם זה סדר ערכים. קודם פרו ורבו, אחר כך האישות. אצל רבי יהודה זה הגדרה של הערך של אישות כזאת. היא כמו זנות. בסדר? זה מה שעולה מהמשנה. טוב, עוד לא הגענו לרמב"ם. במשנה הבאה כתוב, אני חוזר לדף הקודם, במשנה הבאה כתוב, עמוד 2 שוב, בצד ימין. משנה ו', לא ייבטל אדם מפריה ורבייה, אלא אם כן יש לו בנים. בית שמאי אומרים שני זכרים, ובית הלל אומרים זכר ונקבה, שנאמר זכר ונקבה אברהם, והמשנה ממשיכה, שמתוך שיש חובה לפחות ולרבות, אדם שנשא אישה 10 שנים ולא ילדה, אינו רשאי להיבטל, והוא חייב לשאת אישה אחרת על פניה, או לגרש אותה ולשאת אישה אחרת. יש הרבה דיונים מה קורה עם הבעיה אצלו, הבעיה אצלה, טוב, זה פרטים שלא ניכנס אליהם עכשיו. ולבסוף אומרת המשנה, בסוף המשנה הזאת, בגמרא זה מחולק לכמה משניות, האיש מצווה על פריה ורבייה, אבל לא האישה. רבי יוחנן בן ברוקה אומר על שניהם, הוא אומר, ויברך אותם אלוהים ואין להם פרו ורבו. תכף נגיע לנקודה הזאת. אבל קודם כל על הרישה של המשנה. לא ייבטל אדם מפריה ורבייה. מה כתוב כאן? לא ייבטל מפריה ורבייה, ולכן מה? כן? כלומר, זה ניסוח שלי, לא ייבטל אדם מפריה ורבייה. אפשר היה לכתוב בניסוח חיובי, חייב כל אדם לקיים מצוות פריה ורבייה, או לפרוט ולרבות. מה זה לא ייבטל אדם מפריה ורבייה? מה זה אומר? איזה חובה זה מטיל על האדם? איזה הגדרות נובעות מהמשנה הזאת? עכשיו, במשנה הקודמת היה כתוב, ואפשר להגיד שזה בדיוק אותו דבר, כלומר, היה כתוב, לא יישא אדם אישה הכרה אם הוא עוד לא ילד ילדים, הביא ילדים לעולם. אפשר להגיד, זה לא ייבטל אדם, פריה ורבייה. כלומר, אל תהיה בקשר של אישות עם אישה, תחתן עם אישה, אם אתה לא קיימת מצוות פריה ורבייה, זה לא ייבטל. היי נוח, כן? אבל אז מה כתוב כאן? אז לא, אין כאן שום חידוש. אז אולי, נגיד בפשטות, מה שהרמב״ם עושה, הרמב״ם קורא את המשנה יותר רקע המשנה הקודמת. המשנה הקודמת היה כתוב, לא לשאת אישה הכרה, הוא פוסק את זה בהלכה ו' וז', כן, שלא יישא אדם אישה אילונית, הכרה. וכאן כתוב, גם כשאדם נשוי, אסור לו להיבטל מפריה ורבייה. מה זה אומר? זה אומר שהוא חייב לקיים את עונתה, אם הוא עוד לא הביא ילדים לעולם, בין אם הוא רוצה, הוא לא רוצה, היא רוצה, היא לא רוצה, אף אחד מהם לא יכול למחול. חייבים לחיות חיי אישות עד שיביאו, כן, ילדים לעולם. אסורים להם אמצעי מניעה, אסורת דחייה, כל ההלכות למעשה. זה מה שכתוב במשנה. אחרת, מה המשנה מוסיפה? תוספות התקשה בשאלה הזאת, מה המשנה הזאת מוסיפה למשנה הקודמת, והוא שואל כך, תוספות נמצא בצד שמאל, עמוד 2 בצד שמאל. שאלו התוספות, לא ייבטל אדם פריה ורבייה, אבל גב דמרי, ששמעין ללד הקטן הכהן דוד לא יישא אלונית, ולאו דו כהן כדרמין למה שלמדנו עכשיו. כלומר, כבר למדנו במשנה הקודמת שאדם אסור להיבטל עם פריה ורבייה. מה למדנו? שלא יישא אדם אישה אילונית עקרה, אלא אם הוא כבר פרה ורבה, ולא סתם כהן אדיוט, אלא כל אדם, כמו שלמדנו בגמרא. ורק בגלל רבי יהודה הגמרא אמרה כהן אדיוט. זה לא הלכה בכהן, זה הלכה בכל ישראל, וכך מסקנת הגמרא באופן ברור. רבונה אומר את זה ללא חולק. אז מה המשנה הזאת מוסיפה? היא לא אומרת כלום. עוד פעם כתוב, לא יבטל אדם פריה ורבייה. כלומר, שהוא לא יישא אישה עקרה. מתרץ התוספות, מכל מקום יצטריך הלך, הכה, להנח דיוקי דגמרא, או משום פלוגה דבית שמאי. כלומר, שהגמרא מדייקת אחר כך, או מחלוקת בית הלל ובית שמאי. ואני שואל, מה זאת אומרת? הרי יש תשובה פשוטה לשאלה, מה המשנה הזאת מוסיפה. היא מוסיפה שגם בתוך חיי הנישואים, אסור עדיין להיבטל פריה ורבייה, לא רק שישא אישה, כמו שפירשנו ברמב״ם, אלא מה, שהתוספות לא הבין ככה. ברור שהתוספות לא הבין ככה. התוספות לא קרא את המשנה הזאת כמו שהצענו לקרוא ברמב״ם. ובעוד שהרמב״ם מבין, כנראה,
שלא ייבטל אדם פריאה ורבייה, זאת הנחיה, ככה כתוב במשנה, שאסור לאדם להפסיק את הפעולות שמביאות לידי פריאה ורבייה, היינו לחיות חיי אישות, עם אשתו גם תוך כדי הנישואים. והמשניות כתובות לפי הסדר. הראשונה, עם איזה אישה להתחתן, ואחר כך, איך לחיות תוך כדי הנישואים. וזה סדר המשניות. ואחר כך, מה לעשות כשזה לא עובד אחרי 10 שנים. נכון? זה הסדר, זה סדר של התפתחות של המשנה. ככה רם מבין. התוספות חשב שבעצם המשנה הזאת אומרת אותו דבר, רק היא מתייחסת לגדרים מסוימים. שני ילדים, מחלוקת שם, בית הלל, או פרטים מסוימים. אבל היא לא מחדשת שום דבר. הרי אם התוספות היה חושב כמו הרמב"ם, הוא לא שואל את השאלה. אז ברור שהתוספות לא הבין ככה, והתוספות לא זיהה בין מצוות פרו ורבו לבין קיום מצוות עונה, והוא לא חשב שמה שכתוב לא ייבטל אדם מצוות פריאה ורבייה, אומר שאסור לאדם להימנע מעונת אשתו, כלומר מקיום יחסי אישות, בגלל מצוות פריאה ורבייה. אלא חשב אחרת, תכף נראה מה הוא יכול היה לחשוב אחרת. אז בזה הצבענו כנראה על המקור של דברי הרמב״ם במשנה, ושוב, הרמב״ם קורא את המשנה כך, אבל הוא עדיין עושה פעולה שלא נמצאת במשנה, מבחינה הלכתית, פרט הפירוש ההלכתי, כלומר הוא לא ייבטל, הוא מבין שזה כבר תוך כדי הנישואים ולא לפני הנישואים, ואז הוא שואל את עצמו, ואיך זה מתקיים בפועל? מה גדרי אי הביטול בפועל? והוא עונה גדרי עונה, מצוות עונה, הוא מעביר אותנו למצוות עונה, זה מה שהרמב״ם עושה. תוספות כנראה בכלל לא חושב שזה משמעות המשנה, והמשנה ממשיכה לעסוק או בלא לשאת הכרה, או בלא ייבטל, כלומר להגדיר לו מה החובה, שני ילדים, שני בנים, בן ובת וכולי וכולי. טוב. נכון, נכון, ברור. אני חושב שזה ודאי מה שהוא חשב, וננסה להציע איזה תפיסה חלופית הוא יכול להציע לזה. מה זה לא יבטל, נכון? צריך להתייחס לזה. אבל זה ננסה להגיע עוד מעט. עכשיו, בואו ככה נפזר כמה מחלוקות, שאלות, שעולות במהלך הסוגיה הארוכה ביבמות. רק נניח אותם על השולחן. כדי שיהיה לנו חומר לעבוד איתו, ואז נלך לשורשים של המצווה. בסדר? כדי שאחר כך נוכל להסביר את זה. יש כאן סדרה של שאלות, חלקם מחלוקות תנאים, חלקם מחלוקות אמוראים, לגבי עצם קיום מצוות פריאה ורבייה. נתחיל מהתנאים. נחלקו בית שמאי ובית הלל, מה גדרי החובה? כמה ילדים צריך להביא לעולם פריאה ורבייה? במשנה כתוב, בית הלל אומרים בן ובת, ובית שמאי אומרים שני בנים. אבל יש גם אפשרויות נוספות, הן שנמצאות לפניכם, אפשר לראות זה בתוספתא, הבאתי את זה כאן. מהתוספתא, רבי נתן אומר, בסוף התוספתא, בית שמאי אומרים שני בנים כבניו של משה, בית הלל אומרים זכר ונקבה, רבי יונתן אומר, בית שמאי אומרים זכר ונקבה, בית הלל אומרים זכר או נקבה. ובגמרא יש עוד אפשרות, שבית שמאי אומרים שני זכרים ושתי נקבות, כן? יש הרבה אפשרויות. עכשיו, הלימוד ממשה הוא של עצמו לימוד קשה, מה הם רוצים ממשה רבנו? רוצים להגיד, משה רבנו פירש מן האישה, והוא עשה את זה אחרי שני זכרים, הוא בטח לא עשה דבר איסור, אז כנראה הוא צודק, אבל זה לא מסביר את המהות של הדבר. בית הלל אומרים בגמרא, כבריאת העולם, כמו שהשם ברא זכר או נקבה. זכר או נקבה זאת העמדה הפשוטה שהתקבלה להלכה. השם מראש ברא זכר או נקבה, כל אדם צריך להמשיך את הפרויקט האלוקי. כן, זכר או נקבה. למה שני זכרים ושתי נקבות? מה יכול להיות? כי אם כתוב, פרו ורבו מילאו את הארץ וכבשו ורדו, כלומר צריך להיות ריבוי. איך קראנו לזה בקורונה? אקספוזנציאלי, נכון? אז זו מחשבה אקספוזנציאלית. כלומר, אתם שניים, איש ואישה, וכדי שהעולם יתרבה, כדי שהוא יתפשט, אז צריך להגדיל את הכמות. אז זה פי 2, נכון? מה המחשבה של בית שמאי שאומרים שני בנים ולא דווקא בן ובת? ולמה בית הלל בן ובת? בן ובת, ושוב, זה להביא אדם, בן ובת, מזה ככה ממשיך העולם. מה בית שמאי אומרים? בסדר, אבל זה לא עסק פרטי שלך. בין כולם יהיו בנים ובנות, כן? זאת אומרת, כל אחד יביא שניים. שוב, אני חוזר להסתברות. בית שמאי אומרים, תן להסתברות לעבוד. נכון, פה זה בא לידי ביטוי. אז זה לא חייב להיות שאתה תביא בן ובת. כן, זה מה שהם אומרים. כולם יביאו שניים, או ארבע, תלוי אם אנחנו רוצים ריבוי, או לפחות לקיים, להשאיר את זה באותו מצב, כנראה בזה תלויות המסורות השונות, וביחד עם כולם יהיו 50% בנים, 50% בנות, כי זאת ההסתברות, נכון? אז לא צריך שאתה תעשה את זה לבד. באמת, כשחושבים על זה, בית שמאי יותר הגיוניים במונחים של ייצור, נכון? ככה היינו חושבים מחשבה כלכלית, כן? מחשבה כלכלית יותר הגיונית. אז צריך לשאול למה בית הלל מתעקשים על זה שכל אחד מאיתנו יביא זכר או נקבה לעולם, הרי הם לא יכולים להתחתן אחד עם השני, נכון? אז מה זה משנה אם אני אביא שני בנים והשכנים יביאו שתי בנות? כן? חבר, חבר, חבר טוב. התחתן עם אישה, עם משפחה תימנית, שנולדה בת הבכורה, אמרו לו, לא נורא,
בת סימן לבנים, או אפשר להגיד את זה בתימנית, סימון לבנים, כן? אחר כך נולדה השנייה, אמרו לו בוודאי שתי בנות, סימן לבנים, בסוף נולדו לו שש בנות, והוא אמר, אני רק סימונים יש לי. אותו, זה, מה יכול אתם לעשות, נו? זה, אז, אבל יש מישהו אחר, משפחה בשכונה, שיש לה שישה בנים, נו. למה ל... אז באמת שיטת בית הלל היא, היא מעוררת מחשבה, מה בית הלל חושב, לפי ה... למה צריך להיות דווקא בן ובת? מנקודת הראות של העולם באמת זה חסר משמעות, כאילו, למה להתעקש את זה? משאיר את זה כשאלה. עוד דבר שאני רוצה לשים אליו לב, הגמרא כשהיא דנה, יש באחת המסורות של בית הלל ובית שמאי שהובא כאן, היא שבית שמאי אומרים זכר ונקבה, ובית הלל אומרים או זכר או נקבה. מסבירה הגמרא, נראה את זה בפנים, בצד שמאל, בסמך ב' עמוד א', תניא אידך, רבי נתן אומר, בית שמאי אומרים זכר ונקבה, בית הלל אומרים או זכר או נקבה, רבא מסביר מה התעמד דרבי נתן לבית הלל, שנאמר לא תוהו ברעה לשבט יצרה, פסוק בישעיהו, והעבד לשבט. הרבה תהיל אומרים, יש פסוק, לא תוהו ברעה לשבט יצרה, שהוא מתייחס לבריאת העולם, יוצר אור, בורא ערים, כל הפסוק, בורא השמיים או אלוהים, יוצר הארץ, עושה וכוננה, לא תוהו ברעה לשבט יצרה, מבין רבא שזה מגדיר את מצוות פריאה ורבייה, כלומר שהפסוק הזה מגדיר את מצוות פריאה ורבייה, אז הוא אומר, לא תוהו ברעה לשבט יצרה, צריך להשתתף בבריאת העולם. כמה להשתתף? מינימום. כן, זה מה שבית הלל אומרים. זאת אומרת, לפי זה, אז כל הדעות האחרות לא מספיק מינימום. צריך לפחות להשאיר ולדות כמו שאתם בעצמכם, או פי שתיים, כמו שבית שמאי אומרים, או זכר ונקבה, צריך להבין למה וכו'. לפי השיטה הזאת, מספיק לשבת יצרה, כלומר, צריך להשתתף בבניין העולם. אין לך אחריות על מה יהיה בסוף. משהו אתה צריך לתת. אי אפשר שתהיה רק עם עצמך, רק אהבה, רק הקשר האישי וכו'. צריכים להשאיר משהו, מה זה משהו? מינימום, אחד. יותר מזה אנחנו לא יודעים, מזה מה שהוא רוצה ללמוד כנראה, לשבת יצרה. מחלוקת שנייה בין האמוראים זה לגבי חיוב אישה, שזה מעניין, תנאים סליחה. נחלקו חכמים, תנא קמא רבי יוחנן בן ברוקה במשנה, זה גם נמצא כאן באותו עמוד, במשנה ו' בסוף, האם אישה חייבת או לא חייבת, חכמים אומרים שהאיש מצווה והאישה לא, רבי יוחנן בן ברוקה אומר על שניהם הוא אומר, במה נחלקו, אז הגמרא מסבירה בשני אופנים, במה נחלקו, אם אישה חייבת או לא, וגם זה חשוב להקשיב לזה, איפה הגמרא, אם תעזרו לי, נשמח, איפה צילמתי אותה? לא בצד שמאל? אין לכם את זה? רגע. טוב, נראה בגמרא הזה. בסדר. לא קרה כלום. האיש מצווה על פרי הרבה הסמכי עמוד ב' אבל לא האישה, רבי יוחנן ברוקה אומר על שניהם הוא אומר, רואה אותם אלוהים הגמרא, מינה הנמילה, אמר רבי אילה, משום אלעזר ברבי שמעון, אמר קרא, מילאו את הארץ וכבשו האיש דרכו לכבוש או לחבש ואין אישה דרכה לכבוש אדרבה, וכבשו תרתי משמע, זה בלשון רבים אמר נאמר יצחק, וכבשה כתיב לא כתוב, אין שם וו, למרות שהקריאו אולי אז מעדיפים כאן את הכתיב כאילו זה כתוב רק לאדם רב יוסף אמר מאחה, אני אל שדי פרי ורווה, מברך קדוש ברוך הוא את יעקב אבינו בסוף פרשת ויצא, לא ויצא תולדות, לא, לפרשת וישלח, סליחה, כשהוא חוזר לבית אל, אבל זה ברכה לבית אל, פרשת וישלח כשהוא חוזר לבית אל, אני אל שדי פרי ורווה, מברך השם את יעקב אבינו, ולא כאמר פרו ורווה, אלא רק פרי ורווה, זה שני נימוקים. הנימוק השני הוא כאילו מקרי, שאמר ליעקב אבינו, אבל בעצם מה הוא רוצה לראות? שהקדוש ברוך הוא מטיל את המשימה על האבות, על האב, הוא לא מטיל את המשימה בלשון רבים. זה משימה על הגבר, בסדר? למה? לא, אין כאן נימוק מפורש. הראשון, הוא יורד להוביל הקורה של הפסוק. בפסוק כתוב, פרו ורבו מלאו את הארץ וכבשוה ורדו. מה אומר, מה אומרים חכמים? יש קשר בין ההתחלה לבין הסוף. פרו ורבו זה כדי שיהיה אפשר לכבוש, ואין דרכו של איש לכבוש, סליחה, אין דרכה של אישה לכבוש, רק דרכו של איש לכבוש. רבי יוחנן ברוקה אומר להם, אתם לא קוראים את הפסוק, איך אפשר לקרוא ככה? הרי הפסוק אומר בלשון רבים, ויאמר להם אלוהים, פרו ורבו, מילאו את הארץ וכבשוה ורדו, מדבר לשניהם. הכל לשניהם, פרו ורבו לשניהם, הברכה לשניהם, הכבשוה לשניהם, הכל לשניהם. והתירוץ בדוחק, וכבשה כתיב. אבל ברור שיש משהו אחר כתוב שם. כן, צריך להבין מה חכמים קראו שם. אי אפשר לסמוך רק על הכתיב בלשון יחיד, כשכל הפסוק אמור לשון רבים. כן, ובאמת, גם אין צורה כזאת וכבשה. כן, אין, זה לא צורה עברית תקנית, כאילו, תמצאו דבר כזה. אז להבין מה החכמים חשבו, מה המחלוקת. זה מחלוקות התנאים.
הרלוונטיות פה. יש כמה וכמה מחלוקות אמוראים, נעבור עליהם בזריזות, בצד שמאל של של הגמרא בסמך בית עמוד א', איתמר, היו לו בנים ביותו ואת קרובי נתגייר, הזכרנו את זה קודם, רבי יוחנן אמר קיים פרי הרבייה, ריש לקיש לא קיים פרי הרבייה, רבי יוחנן קיים פרי הרבייה דאהב אולי, ריש לקיש אמר לא קיים פרי הרבייה, גר שנתגייר קטן שנולד דמי. טוב, יש להם מחלוקת, האם זה מה שנעשה בגיעותו הוא תקף, אדם לא מקיים, יהודי לא מקיים מצוות כשהוא גוי, אז מה רבי יוחנן אומר? סוף סוף יש לו ילדים, כלומר על מה הוא חושב? הוא חושב במונחים תוצאתיים, צריך להביא ילדים לעולם, הוא הביא ילדים לעולם, העולם ממשיך. כן, רוב הפוסקים הניחו שהכוונה שגם הבנים נתגיירו, לא רק האב, אבל יש בזה מחלוקת. ריש לקיש אומר, גר שנתגייר קטן שנולד. זה אפשר לפרש בשתי דרכים את ההתנגדות. דרך אחת, שכיוון שהוא כקטן שנולד, כל מה שהוא עשה קודם לא נחשב לו, אי אפשר לייחס את זה אליו, לכן המצוות שהוא עשה קודם, כן, קודם הם אפס. חסרות, אפשר לפרש, גר שנתגייר קטן שנולד, לעניין ייחוס אנחנו אומרים את זה, כמו שהגמרא מביאה להלן, לעניין בכור, ולכן הילדים שלו הם לא שלו. אז יש שם ילדים, אבל הם לא שלו, אי אפשר להגיד שהוא הביא ילדים לעולם. כי אין ייחוס, גר שנתגייר קטן שנולד. זה מה שנאמר לגבי בכור. רבי יוחנן חולק עם ריש לקיש גם לגבי בכור, שאם אדם גוי ילד בן, ואחר כך הוא נתגייר, אחר כך נולד לו עוד בן, הבן השני לרבי יוחנן הוא לא בכור, כי יש לו בן ראשון, בכור, כשהוא היה גוי. אבל ריש לקיש אומר לא, הבן שנולד אחרי שהוא התגייר, הוא הבכור. הילד הראשון הוא כבר לא ילד שלו. אז זה מתאים יותר לפירוש השני שהצעתי. כלומר, שתי הטענות הן משמעותיות. ריש לקיש אומר, א', צריך לפרש, לא קיימת מצווה כי היית גוי. ב', מה שעשית לא מתייחס אליך כי הוא לא ילד שלך. פרור ורבו זה שיהיה לך ילדים. זה לא ילד שלך, במובן הפורמלי, המשפטי, זה לא ילד שלך. כמו לגבי הלכות בכור. ורבי יוחנן אומר, אף על פי כן, הרי הוליד. בפועל הוליד. נו, מה, איזה תשובה הזאת? אז שוב, ברור שרבי יוחנן חושב כאן במונחים תוצאתיים. יש תוצאה, יש הישג שצריך להגיע אליו. אין, האם הוא חולק על ריש לקיש, על זה שגר שנתגייר קטן שנולד? לא סביר. כך הראשונים אומרים, וגם הרבה, אני יודעתי, לא סביר, יש הרבה סוגיות, כן, שככה. אבל הוא חושב שזה לא רלוונטי לגבי מה שנאמר כאן, כי סוף סוף הוא ביצע את המשימה, הוא הביא ילדים לעולם. צריך לחשוב על המשמעות של המחלוקת. יש עוד מחלוקת שרבי יוחנן שותף בה, מיד אחר כך. היו לו בנים ומתו. זה שוב בעמוד 2 לקראת הסוף. רב הונא אמר קיים פרי הרבייה, רבי יוחנן אמר לא קיים. אם הבנים שלו מתו, כאן רבי יוחנן מחמיר. אבל למה הוא מחמיר? הגמרא מבארת. רב הונא אמר קיים משום דרב אסי, דאמר רב אסי אמר דוד בא עד שיכלו כל נשמות שבגוף, שנאמר כי רוח מלפניי יהיה טוב, ולכן הוא קיים. נו, איך אפשר להבין את זה? מה כתוב כאן? כן, מאמר אגדי, אין בדוד בא עד שיכלו כל נשמות שבגוף. אז הוא משתתף בביאת המשיח. איך זה מגדיר מצווה בדיוק? זה שהוא משתתף בביאת המשיח. כן, זה מה כתוב כאן, מה רב הונא אומר? ורבי יוחנן יראה את הניגוד, זה יותר ברור. לא קיים פרי הרבייה, לשבת יצרה בעינן ועליקה. כלומר, מה רבי יוחנן אומר? שבה צריך להביא ילדים לעולם, כדי שהעולם יתקיים, לשבת, ליישב את העולם, ליישובו של עולם. הילדים שלו מתו, אז אין ילדים, אז הוא לא יישב את העולם. כלומר, מה אופי המחשבה של רבי יוחנן? תוצאתי. נכון? יש הישג שצריך להגיע, זו משימה שצריך לבצע, תוצאה שצריך להגיע אליה. זה מה שרבי יוחנן חושב. ואם הוא לא ביצע את המשימה, כלומר, הוא לא יישב את העולם, וזאת טבעה של המשימה, מביאים ילדים לעולם כדי שהעולם יתרבה, כדי שיהיו בעולם אנשים שיפעלו בו, ייצרו בו וכו' וכו'. ואם זה לא נעשה בפועל, זה שעשית מעשה מצווה, איזה משמעות יש לזה? מה זה לא להדליק נר להביא ילד לעולם? זה לא מעשה המצווה, זה התוצאה שיש ילדים שימשיכו את הדור הבא. אין ילדים, אין ילדים, לא קיימת את המצווה. טוב, אם אני כבר זקן ולא יכול וכו', אונס, מה לעשות? אבל אם אדם יכול, אז הוא צריך לקיים את המצווה. זה מה שרבי יוחנן אומר, אז מה רב הונא חושב? זה, כאן, זה באמת קשה. כאן מה רב הונא אומר, זה באמת קשה. כן, להבין את דבריו. אין בן דוד בא עד שיכלו נשמות שבגוף. כן? מה הכוונה? איך זה מסביר את העמדה שלו? שזה לא משנה אם הם מתו או לא. נכון, זה מה שרב הונא אומר, לא פוסקים עליך ככה. זה לא משנה אם הם מתו או לא. כן? אם הייתי חושב על זה רק למדנית, אנליטית, הייתי אומר, רב הונא אומר, יש מצווה, קיימתי את המצווה, מה שקרה כך זה לא באחריותי. נכון? זאת אומרת, זה דגש על המעשה. אבל זה לא נאמר בלשון הזאת, נאמר עד שיכלו הנשמות שבגוף. אז בואו נקשיב לזה. מה הוא אומר? טוב, קודם כל להבין את המשפט. אני חושב יש שלוש אפשרויות. כן? אתם מוכנים ל... נו, ננסה. בואו ננסה ביחד. מה זה עד שיכלו הנשמות שבגוף? מה המילים האלה אומרות? ולאורם איך יש להבין את עמדת רב הונא, שהעיקר שהבאתי ילדים לעולם, לא משנה מה קרה אחר כך. מי הם הנשמות ומי הוא הגוף שעליו מדובר כאן, כן?
זו השאלה. אז כנראה הנשמות הם הילדים, נכון? אבל באיזה גוף, מאיזה גוף הם קלות? כאילו, כן, על מה מדובר פה? אז יש מי שפירש שיכלו הנשמות שבגוף, הכוונה הגוף של הילדים. כלומר, הם הרי מתו, נכון? אותם ילדים. אז יכלו הנשמות שבגוף, הכוונה שעד שיחיו כל האנשים שצריכים לחיות ונשמתם תעלה למעלה, עד שיסתיים הפרויקט הזה. אז הוא הוריד את הנשמות האלה והם חיו, והנשמות קלו, בסדר, אז אנחנו בדרך למשיח. כלומר, יש פרויקט גדול שכל בני אדם צריכים לחיות את הזמן שהם צריכים לחיות. כלומר, לפי זה, זה לא אחריות מעשית, פרודוקטיבית, שהדור הבא ימשיך להתקיים, שעכשיו מישהו יאבד את החלקה שהאבא איבד או ימשיך את הדורות. לא, הנשמות צריכות להיות בעולם. הנשמות האלה הופיעו. זה שמתו, זה לפני ריבון העולמים שאלה. כאילו, הוא לקח אותם מוקדם, כנראה הם עשו מה שהם צריכים לעשות. אז זה הגוף שלהם. רש"י אומר, סליחה, כן. אז אתה שואל, בסדר, השאלה היא, טוב, זה אולי השאלה של חזקיהו, ונגיד עליה תכף משהו, כן? השאלה, זאת אומרת, אם חושבים במונחים תוצאתיים, רבי יוחנן, רגע, יש כל מיני תוצאות אפשריות, יוחנן אומר, צריכה להיות תוצאה. תשימו לב, אני אמרתי את זה, רבי יוחנן חושב בשתי הסוגיות במונחים תוצאתיים, פעם זה לחומר, פעם זה לכולה. לגבי גוי שילד ילדים ואחר כך הביא אותם, רבי יוחנן אומר, בסדר, נכון שהוא לא ילד אותם כיהודים, מה זה משנה, אבל יש ילדים שימשיכו את העולם, אז הוא השיג את ההישג. זה לא מצווה שדגש אליה במעשה, כאילו בקיום, זה חובה לעשות משהו מסוים, אלא להשיג תוצאה מסוימת, התוצאה הושגה, פה בדיוק להפך, הוא אומר, יש מעשה אבל אין תוצאה, אז הוא לא קיים, נכון? כי הילדים האלה מתו, אתה צודק, צריך לשאול את רבי יוחנן את השאלה הזאת, תכף נברר מה אפשר להגיד על זה. בכל אופן, אפשרות אחת, כמו שאמרנו, צריך להביא לאנשים לעולם כדי שיחיו, ברגע שהם חיים זה חשבון אלוקים, אתה הוא לוקח את הנשמות. אבל אז זה מרחיק אותנו מהמשימה ליישב את העולם. זאת אומרת, הייתי אומר שרב הונא לא חושב, שחולק על רבי יוחנן כאן, שצריך לא תוהו ברעה לשבת יצרה, כי אין כאן יישובו של עולם, הוא לא מגדיר דרך זה פורבו. אפשרות שנייה, רש"י, לא מבין מה זה אומר בדיוק, אלא מפרש כמו הפירוש השלישי, שאני אציע מיד, שעד שיכלו נשמות שבגוף, אותו אוצר שקרוי גוף, ככה רש"י כותב. כאילו אפשר לקרוא לזה אוצר הנשמות, הוא אולי קרוי גוף, אני לא, אין לי מקורות נוספים על זה, שהוא קרוי גוף. והנשמות האלה צריכות לצאת מהאוצר ולהגיע, וברגע שקלות הנשמות מהאוצר, בן דוד בא, זה קצת דומה לפירוש הראשון במובן זה שיש נשמות שצריכות לרדת לעולם. התפקיד שלנו להוריד אותם לעולם זה בעצם עבודה מטאפיזית, זה לא עבודה בעולם, זה לא חלק מתיקונו או יישובו של העולם, אלא עבודה מטאפיזית. אפשרות שלישית, שאולי הכי פשוטה, עד שיכלו, אני לא יודע אם הכי פשוטה, בסדר, לא רוצה להגיד הכי פשוטה, אבל אפשרות שלישית, עד שיכלו נשמות שבגוף הכוונה, בגופו של ההורה, זה שמוליד. כלומר, כל אחד מאיתנו יכול להביא נשמות לעולם, יכול להוליד. וקבע התורה, קבעו חכמים גדרים, כאילו, מה החובה ההכרחית? אני, כשאני הבאתי נשמות לעולם, עשיתי את החלק שלי, הוצאתי מן הכוח אל הפועל את כוח היצירה שלי, כוח הבריאה שלי. אני צלם אלוקים. הקדוש ברוך הוא ברא את האדם בצלם אלוקים. הוא אמר, פרו ורבו, תמשיכו אותי, צלם אלוקים, זה להמשיך ללד, עשיתי את זה. קלו הנשמות שבגוף. אז רבי יוחנן אומר, אם ההגדרה ההלכתית היא שתיים, שזה המינימום, אז עשיתי את העבודה. אחר כך זה בסדר גמור, זה ריבוי, זה מהדרין מן המהדרין, כן? שמונה ילדים, כמו בחנוכה. אבל זה לא הגדרה הלכתית. כן? קלו הנשמות שבגוף. גם, זה רב הונא אומר, כן? לא רבי יוחנן. גם זאת הגדרה, כל ההגדרות, כן? מה שרב הונא אומר כאן, שהן בהכרח מתמקדות במשמעות של ההולדה, לא בהקשר של התוצאות לעולם, של יישובו של עולם. אלא האדם, הקדוש ברוך הוא, הנשמות, הילדים, המעגל הסגור הזה, צריך לקרוא את זה שם. ומכאן אני רוצה לפתוח את הדברים לשורשים של ההלכה, ואז לחזור להלכה עצמה, לאור הניתוח הזה של שתי המחלוקות ששותף בהם רבי יוחנן, שבאופן מובהק קורא מצוות פרו ורבו על רקע הפסוק בישעיהו, לא תוהו ברעה לשבת יצרה. כלומר, יש מטרה, הגמרא שמה את הפסוק הזה בפיו. וגם כשהוא אומר, הוו לילדים, אז הוא מתכוון להגיד אותו דבר. מה זה משנה אם הילדים נולדו בהתחלה, נולדו בסוף, כשהוא גוי או כשהוא יהודי. סוף סוף יש לו ילדים, וודאי לשיטה של ילדים התגיירו, יש גם ילדים יהודים בעולם. מה זה משנה אם הוא עשה מייסה מצווה, לא עשה מייסה מצווה. המטרה הושגה. ולהפך, ילדת הילדים, הם לא חיו, לא המשיכו, ועכשיו אין מי שימשיך את הדורות, ואין מי שיאבד את הקרקע ויישב את ארץ ישראל, אז אין לזה שום משמעות שאלת הילדים. זה לא מעשה מצווה, זה תוצאה. ורב הונא וריש לקיש חולקים על התפיסה, ואומרים שמצוות פרו ורבו היא לא מצווה תוצאתית, ואני אומר, לא רק בהגדרה הלמדנית,
אלא שהמשמעות של המצווה לא ממוקמת במה שקורה בעולם, ביישובו של עולם, אלא במה שקורה בין האדם לבין עצמו, או בין האדם לבין קונו, במרחב הזה, מרחב האישי הקיומי או מרחב הרוחני. אני רוצה לומר שיכול להיות שהיא גופה גם ההסבר, שתכף נרחיב את השורשים, אבל נגיד זה ההסבר לשיטת בית הלל שהקשיתי אליה קודם. כן, כשבית הלל אומרים צריך להביא דווקא זכר ונקבה וכן ההלכה, שזה מעניין אותנו למה דווקא ההלכה כך. אם אנחנו חושבים במונחים תוצאתיים, פונקציונליים, כלומר ליישב את העולם, אין לזה משמעות, חסר שחר. למה שיהיה דווקא זכר ונקבה? בעולם יש זכרים ויש נקבות, ככה העולם עובד. מה, תסביר, לא הבנתי. נכון, אסור להם, נכון, ברור. נכון, הרי הם לא יכולים ליישב ישיבו של עולם, אז מה זה משנה שיהיו בן ובת? לכן ברור לי ששיטת בית הלל, לפי המסקנה, לפי ההלכה, כן? אומרת, כמו שהקדוש ברוך הוא, הרי זה מה שהגמרא אומרת. הגמרא אומרת, זכר או נקבה אברהם. מה המשמעות של זה? לא מצד העולם, אלא אדם מצווה לבטא את עצמו כצלם אלוקים. והביטוי המרכזי של אדם כצלם אלוקים הוא ההולדה. וההולדה במלואה היא זכר ונקבה. זה דין באדם, זה לא דין בעולם. אחרת זה חסר מובן. שוב, שכנעתי אתכם שזה חסר מובן אם חושבים על העולם. זה באמת גם לא הגיוני בכלל, כן? להגיד כך. ואז גם השאלה, שוב, השאלה, מה אני יכול לעשות עם זה? כן? אם אני אנוס, אני אנוס, אבל לפחות אדם מנסה להיות יוצר במלוא המובן, יוצר אלוקי, בורא נשמות, אדם, כן, זכר ונקבה. אבל דרך זה אני רוצה לומר גם מחלוקת חכמים ורבי רותם ברוקה לגבי אישה. כן, גם זה תפרש. לפחות לפי הפירוש הראשון בגמרא, רבה, כן, שאיש דרכו לכבוש ואישה אין דרכה לכבש, מה בעצם הוא אומר? הוא אומר, פרור וו, זה לא מצווה שעומדת בפני עצמה כמו, אמרתי, תפילין, ציצית, לולב, צריך לעשות איזה מייסה מצווה, כן, פעולה של מצווה. אלא היא מצווה שיש לה תכלית. מה התכלית שלה? תקרא את כל הפסוק. פרו ורבו, מילאו את הארץ וכבשו, הורדו בדגת הים וכו' וכו'. יש משימה. כדי שהמשימה הזאת תוכל להתקיים, שאדם יישב את העולם וישלוט בעולם וינווט את העולם וכו'. צריך להביא ילדים לעולם, נכון? זאת משמעותה של המשימה הזאת. מי עסוק במשימה הזאת, משימת הכיבוש? גברים ולא נשים. נכון, זאת הטענה. מה אומר רבי יוחנן ברוקה? תקשיב לפסוק. זה לא מה שהפסוק אומר. ויברך אותם אלוהים, ויאמר להם אלוהים פרו, והוא מדבר לשניהם. אבל חכמים צודקים, נכון, המשימה הזאת עוסקים באנשים. עכשיו אני לא מדבר שאלות מגדריות של היום, פמיניזם וזה, אפשר להתווכח, להגיד שהיום אישה כן כובשת וכו', היא מסייעת בכיבוש, תומכי לחימה, עזבו אותי מזה עכשיו, זה לא הסוגיה, זה שאלה נכונה. לא שאלה נכונה, בסדר, עכשיו, החיים הניחו, כן, בעולמם איש דרכו לכבוש. כן, זה הנחה יסודית. אפשר להגיד שהיא תרבותית, אפשר להגיד שאנתרופולוגית, לא אכנס לזה כרגע. ואפשר להגיד שרבי יוחנן יחלוק בסופו של דבר על עצם ההנחה, ורבי יוחנן בן ברוקה הוא הפמיניסט התנאי הראשון, אם מישהו רוצה. ראשה דרכה להיכבש, כל זה אפשר להגיד. אבל האמת היא שאני חושב שלא צריך להגיד את זה. למה? כי זה קשור באותה שאלה עצמה. הטענה של חכמים, אישה אין דרכה להיכבש, ופרו ורבו זה מצווה תוצאתית שתכליתה יישובו של עולם. ומי שעוסק בישובו של עולם, עליו זה מוטל, על הגברים ולא על הנשים. רבי יוחנן ברוקה אומר, אבל זה לא מה שהפסוק אומר, זו ברכת אלוקים לאדם שיהיה אדם. זה הביטוי של הצלם אלוקים. נכון, יש לו גם השלכות, ובהשלכות יש שותפים מרכזיים, יש שותפים משניים, יש כאלה שמטפלים בחזית, יש שותפים באוף, זה בסדר גמור. לא כולם צריכים לטפל בתוצאות, אבל עצם ברכת אלוקים לאדם, ההיות של צלם אלוקים, ויברא אלוקים לאדם בצלמו, בצלם אלוקים ברא אותו, זכר ונקבה ברא אותם, ויאמר להם אלוקים, ויברך אותם אלוקים, ויאמר להם אלוקים, פרו ורבו, ולא יצא חפשו. זה הביטוי של צלם אלוקים. ברכת אלוקים לאדם, וזה ודאי שייך גם לאישה. זה מה שרבי יוחנן ברוקה אומר, לא נפסק כך להלכה. כן, צריך לשים לב, אבל יש לזה משמעות רבה. במובן זה, הרב מאיר, אתה שומע, יש לי עכשיו, שלב אותך במחשבה, שנייה, כבר התחלתי. יש בין האחרונים, גם הסבא, כן, שכתבו, בעקבות התוספות, כן, זה נושא נרחב, שתוספות הרי אומר שיש חלוקה בין לשבת יצרה, לבין, לא הזכרתי את זה, אבל כשראיתם, לבין פרו ורבו, שלפעמים יש מי שחייב בלשבת ולא חייב לשבת יצרה, ולא חייב, למשל עבד.
הן עבד, אין לו חיוב במצוות פירור רבוש, מצווה על בן ישראל שיקיים אותה, אבל יש לו חיוב בלשבת יצרה. זה להגיד שאותו דבר גם באישה, כן, לפי שלא מפורש בסוגיות, שאישה אין לה חיוב של פירור רבוש, כמו שחכמים החולקים על רבי יוחנן בברוקה אומרים כאן, וכן אנחנו פוסקים להלכה כשיטתם, אבל יש לה חיוב של לשבת יצרה, כן, וזה מחלוקת. אז יש שתי תוספותים ששורים את זה, כן, נכון, יש שני תוספותים, אחר כך באחרונים זה בא לידי ביטוי. לפי דבריי עכשיו, אומר, ביסוס יוצא ההפך. כן, המסקנה שלי דווקא הפוכה. כן, למה היא הפוכה? כי הלשבת יצרה הוא שייך לדרכו של איש. לתפקיד של איש, לפי הניתוח של הסוגיה של חכמים. רק אם הולכים כמו רב יוסף, שלומד זה מפסוק אחר, אז אפשר להגיד שזה לא קשור. אבל אם הולכים כמו הביאור הראשון בגמרא, למה האישה פטורה? כי אין דרכה לקבש, דווקא בהיבט הזה של השבט יצרה היא לא רלוונטית. עכשיו אני רוצה בסדר, אני... כן. כן. זה מה שאמרתי, בדיוק. זה מה שאמרתי, ככה אני מבין. נכון, נכון. זה ודאי פשט. נו, אבל איך אתה מגיע מזה לאישה? אז אני אומר, אבל זה מפורש בגמרא, שזה חיוב על האיש ולא על האישה. לכן התוצאה של הניתוח היא הפוכה. שדווקא האישה לא תתחייב, זה בדיוק מה שאני אומר. ההפך מהניתוח, כבר המסקנה היא הפוכה. אני זוכר, אני גם שמעתי שיעור מהרב, והוא השתמש בזה, אמר, אישה חייבת לשבת לצד המסקנה שלו, אבל המסקנה היא הפוכה, לעניות דעתי. צריכה להיות, אלא אם הולכים לרבי יוסף, ולא לומדים מהפסוק הזה, בסוגיה. זה מה שחשבתי. טוב, עכשיו, כן. כן, כן, אפשר להגיד, זה, אתה יודע, הרן בתחילת פרק שני של קידושין, כן, שמצווה באה בשלוחה, זה שהרן אומר שם, כאילו, שמצווה באה, גם בקידושין, כי היא שותפה, זה היסוד הזה, זה אפשר להגיד. ודאי שכאילו, באופן משני אפשר להכניס את זה, אבל אני חושב, כן. כן, אבל אז זה לא מצווה ממש, אז לא היינו יכולים לשחרר, לעשות, לעבור על עשה, זה לא מספיק בשביל, תדר, זה אפשר לומר, כמו שהרן כותב, אבל... כן, זה, אתם יודעים מה אני מתכוון, כן. טוב, אני רוצה עכשיו להגיד את זה מסודר. תראו, יש שלושה שורשים אפשריים שמופיעים בסוגיות. עכשיו ננתח אותם ונראה איך הם עובדים למצוות פרורבו. כלומר, מה תכליתה של המצווה ומה הגדרתה לפי המפורש. אחד, זה שזיהינו עכשיו בתוך הסוגיות, נקרא לו לשבת יצרה, יישובו של עולם. פרורבו יישובו של עולם. אני מזהה את התכלית הזאת עם מה שאחרונים, נגיד, הבאתי כאן את רבל חונון, שדברים מפורסמים מאוד בקובץ שיעורים, כולל בפשטות, בברור, וכמה אחרונים בעקבותיו, בושר וייס, בדל לחיים ארוכים, ועוד רבים רבים, זה נמצא. הבינו ככה שזו מצוות תוצאתית, פרובו זה מצוות תוצאתית, כמו מצוות אחרות, שהקיום שלהם הוא בתוצאה, זה, כן, זה צדקה, דברים אחרים, כן, שהמטרה היא להגיע לתוצאה, לא, זה לא מעשה המצווה, אלא תוצאת המצווה. כן, מילה, אפשר לחשוב על עוד הרבה מצוות נוספות. יש מצוות שאת העיקר שלהם זה מעשה, תקיעת שופר, לולב, תפילין וכו', אין תוצאה. יש מעשה מצווה, כן, זה הדבר העיקרי במצווה. אז זה דרך אחת. הדרך השנייה היא מה שאמר רב הונא, וניסינו להסביר, עד שיכלו הנשמות שבגוף. ופרשנו את זה בשני אופנים, או מצד האדם, ביטוי של הצלם אלוקים, של הכוח היצירתי שלו, של האדם, שבא לידי ביטוי בהולדה, או איזו מחשבה מטאפיזית, רוחנית, שזה חובה כלפי שמיה, שכל הנשמות יופיעו בעולם, זה חלק מהתנועה ההיסטורית, שזה צריך לדבר בשפה סודית קצת, כן, להבין את הנקודה, זו אפשרות שנייה. אפשרות שלישית, שמופיעה במפורש בדברי התנאים, והיא אפשרות שהמחבר פותח בית אבן העזר, כן, כפי שראינו קודם, היא שלא להביא ילדים לעולם, זה מיעוט הדמות, זה שפיכת דמים, זה כמעט כתוב במפורש, בפסוקים בנוח, בצדק חז"ל קראו את זה ככה, שופך דם האדם, ואדם דמו יישפך, כי בצלם אלוקים עשה את האדם, ואתם פרו בארץ, איך כתוב? נו, שירתו בארץ ורבו בה. נו, איך הפסוק? תראה, שלא יתאה. ואתם פרו ורבו, שירצו בארץ ורבו בה. ואתם פרו ורבו, שירצו בארץ ורבו בה. למה לא הלך לי טוב? באמת, אתה יודע, כתוב פעמיים רבו. נכון, זה לא, בגלל זה לא יצא לי חלק על הלשון.
ואתם פרו ורבו שירצו בארץ ורבו בה. כן? מה זה קשור לשפיכות דמים? לכאורה חז"ל מקשיבים לפסוק, והם אומרים, זה לאו, וזה עשה, ואותו דבר. נכון? זה ממש אותו דבר. לשפוך דמים זה לבטל את הצלם אלוקים, ולהביא ילדים לעולם זה לקיים את הצלם אלוקים. עכשיו, זו מחשבה שממוקדת בעצם היצירה. יש צלם אלוקים, כן? אדם יוצר צלם אלוקים. ואם ככה, אז אני רואה, אני הייתי מסמן שלושה או ארבעה קודקודים. אני מתלווה תוך כדי דיבור, כל המחשבות האלה הם נולדו ביומיים האחרונים פחות או יותר, אז אני אעשה אפשר כדרך הפילוסופים להגיד שמצוות פרו ורבו ממוקדת בין שלושת הקודקודים הגדולים של אלוקים, אדם ועולם. לחשוב על זה ככה. ולומר שאפשר לקרוא את המצווה הזאת כמצווה שהיא בעצם ביטוי רוחני של סיעת רצון השם, השם רוצה שיופיעו נשמות בעולם, עד שיכלו הנשמות שבגוף כפירוש רש"י. כן? מצווה כלפי שמיה. ואפשר את הפירוש הזה כלפי שמיה להגיד על זה שלהביא ילד לעולם זה עוד צלם אלוקים, זה ריבוי הדמות, וגם זה אפשר לפרש כלפי שמיה. כלומר, להגיד שזה הרביית, זה כמו לקרוא בשם השם. הרביית הנוכחות האלוקית בעולם. עוד אדם זה עוד אלוקות. עוד נוכחות אלוקית בעולם. כן, אפשר לריבוי הדמות, מיעוט הדמות וריבוי הדמות, כמו שופך באדני שוחקי בצלם אלוקים. אז עוד אדם זה עוד צלם אלוקים, עוד הופעה אלוקית בעולם. אפשר לדבר מהכיוון הזה. ואפשר לדבר על האדם עצמו, כמו שבארתי קודם בדברי רב הונא. היינו, שהאדם מביא לידי ביטוי את כוחו האנושי, את הצלם אלוקים שלו, ביצירתיות שלו, בזה שהוא יוצר ובונה ועושה ושאת עולם. והבסיס של זה, זה ההולדה. ככה התורה אומרת, פרו ורבו, אחר כך כל הדברים האחרים. אין אדם לבד. אדם ומשפחתו, אדם וילדיו, אדם והמשכיותו. והיצירה הגדולה ביותר היא יצירת הילדים בפני עצמה. כן, עכשיו, אני לא מדבר מצד מה שיקרה אחר כך. האדם היוצר, האדם עצמו. ואפשר לדבר על העולם? אפשר לדבר על העולם? וזה לא תוהו בריאה לשבת יצרה? וכך מגדיר הרמב״ם בספר המצוות. אומר הרמב״ם בספר המצוות, כן, את ההגדרה של המצווה, היא שציוונו לפרוט ולרבות ולכוון לקיים המין. יש אחריות על האדם, שמין האדם יתקיים וכולי. והחינוך, בצורה מפורשת, איפה החינוך הובא? בעמוד 3, כן, במצווה הראשונה, יש במצוות עשה אחת, משורשי מצווה זו, כדי שיהיה העולם מיושב, שהשם ברוך הוא חפץ ביישובה, כדי כתיב לא תוהו בריאה לשבת יצרה, זה יישוב העולם. והיא מצווה גדולה שבסיבתה מתקיימות כל המצוות שבעולם, כי לבדם ניתנו, אז אחריות של האדם על העולם. אז יש שלושה מוקדים שאנחנו יכולים לזהות אותם. אלוקים, אדם, האדם עצמו והעולם. ואם רוצים לחדד עוד יותר, יכול להיות, אני מתלבט בפירוש, יכול להיות שמה שאומרים התנאים ומביא השולחן ערוך, שזה ריבוי הדמות, ובואו נקרא ברמב״ם. עכשיו יש רמב״ם אחר. ואני בדברי הרמב״ם ממש מתלבט, נגיד לכם לאן ליבי נוטה תכף, אבל קודם כל נתלבט. הרמב״ם בהלכות, כשהוא אומר שצריך להמשיך ללדת גם אחרי שקיימנו את מצוות פרו ורבו. ככה הוא כותב, איפה זה? בעמוד הראשון, בצד שמאל למעלה. אף על פי שקיים אדם בהלכת את זין, מצוות פריאה ורבייה, הרי הוא מצווה דברי סופרים שלא ייבטל מפרוט ולרבות כל זמן שיש בו כוח, שכל המוסיף נפש אחת בישראל כאילו בנה עולם. ככה הרמב״ם כותב. עכשיו, גם זה שערורייה, בלמדנית אני מתכוון. יש סוגיה, רבי יהושע, בבוקר זרע את זרעך, ובערב אל תנח ידיך, כי מי יודע איזה ממצלח, נכון, פסוק בקהלת. הגמרא מסבירה, אתה לא יודע, אולי הבנים הראשונים לא היו מוצלחים, אולי זה, אולי לא תמיד חיים, אחרונים יותר מדי חמים, איך אתה יודע? כבר איזה חשיבה כלכלית, כן? זאת אומרת, צריך לנסות מפה, לנסות משם, אתה לא יודע מה יצליח בסופו של דבר. יותר זה המלצה, הנחיה. הרמב״ם כותב, לא, הוא נותן נימוק מהותי. הוא אומר, נכון, יצאת ידי חובה, כל מצווה יש לה הגדרה, הגדרה היא שני ילדים. אבל כל ילד שבא לעולם, כאילו בנה עולם. כל המוסיף נפש אחת מישראל, כאילו בנה עולם. זאת הגדרה מהותנית, לא תכליתית, זה לא בשביל יישובו של עולם. נפש זה עולם. מאיפה יש את זה לרמב״ם? מדברי התנאים על דרך השתילה, כאילו מיעט הדמות, כאילו שופך דמים. כל המקיים נפש אחת בישראל כאילו קיים עולם מלא. אז הרמב״ם אומר, כל מי שמוליד ילד, זה צלם אלוקים, זה ריבוי עולם. אז נכון, זה לא חובה, הלכה יש לה גדרים, היא אומרת, שניים, לא חי יותר, אבל זה להביא, לקיים עולם שלם.
כן? זה נשמה שלמה, קיום שלם בעולם, זה לא לידיעת, איך אדם יכול להימנע מזה? לא כי אולי הראשונים הבחורים לא יהיו מוצלחים, אחרים יהיו מוצלחים, או אל תמידי חיים לא, כדי להחזיק סיכויים ברמה יותר גבוהה, כמו שמשתדל, לא עצה טובה, כמו שכתוב בקהלת, אלא זה קיום, נכון? זה לא חובה. אבל מה זה מצווה מדברי סופרים? משתמע מהרמב״ם, וכשמביאים לדין לעולם, מקיימים פרורבו, זה קיום של פרורבו. זה בגדרי הקיום, למרות שזה לא חובה. טוב, אז עכשיו, אלה שלושת המבטים. עכשיו, האחרונים, הבאתי כאן את רבל חונון ואת רב אושר וייס, ייבדל לחיים ארוכים, ניסו לתרץ את הקושייה, שאלתי בהתחלה ברמב״ם, ואני אבאר אותה אחרת, ואז אתייחס לכל השאלות שאלנו בהתחלה, ומה עולה ממה שלמדנו, במהירות. אבל לא לראות את זה כשורה תחתונה, ממש אני אבקש, כי זה מהר מדי. צריך לדיון יותר ארוך. הם שאלו את השאלה שאלנו בהתחלה, איך אפשר לתת לבן הזי פטור לכל החיים, מצווה דאורייתא, כי הוא אוהב ללמוד. שקוייך, נו, שמענו שאדם נפטר המצוות כי הוא אוהב ללמוד, נכון, איך זה יכול להיות? והם שאלו, איך דוחים את גיל החתונה, כשהרמב״ם כותב שזה ביטול עשה. אז אמרתי, לפי התוספות זה לא ביטול עשה. לא חייבים להגיד זה ביטול עשה, כמו שניסינו להראות. רשב"א מפורש, תשובת הרשב"א, נשאל, אדם נדר נדר, שהוא לא התחתן כמה שנים, האם הוא... זה נדר על דברי תורה, כמו שאתם יודעים, נדר על דברי תורה לא חל, שבועה על דברי תורה לא חלה. אומר הרשב"א, מה פתאום? כי הוא לא מתנגש עם דברי תורה, שאין זו מצווה, כותב, אין זו מצווה בהולה. כלומר, שחייבים לקיים אותה בזמן מסוים. בסוף, צריך להביא ילדים לעולם. אז אם הוא נדר נדר, כלומר, אם אדם נדר נדר, אני לא אמול את הבן שלי משעה 7 בבוקר עד שעה 12 בצהריים. אז הוא עבר על דברי תורה, יכול אמול ב-12 בצהריים, ביום השמיני. אם הוא אמר, כל היום השמיני, הוא עבר על דברי תורה. אבל אם אדם אמר, אני עד גיל 30 לא מתחתן, אני רוצה שבועה, לא מתחתן, מגיל 30, בסדר, יכול להתחתן בגיל 30, ולקיים את המצווה, זה משרש בחשב. אבל ברור שלכאורה של הרמב״ם לא חשב ככה, נכון? אומר, זה ביטול עשה, כך הרמב״ם כותב. אבל אם זה ביטול עשה, אז איך אפשר לדחות את זה בשביל לימוד תורה? זה מצווה שלא יכולה להתקיים בידי אחרים. איך אפשר להגיד דבר כזה? אז גם רב אלחונן וגם רב אושר וייס, שניהם אומרים, מתבטאים באותה לשון, יש שלושה רגע, המערית, לפי הסדר. המערית אומר, הרמב״ם מתכוון להגיד, לא שזה ביטול מצווה, כמו שאם אדם, למשל, לא יניח תפילין היום, אז הוא ביטל מצוות תפילין היום. זה שהוא מניח תפילין מחר, זה מצווה אחרת, זה לא אותה מצווה. אדם לא שמע שופר בראש שנה, זה שומע שופר בשנה הבאה, הוא לא ישלים את המצווה, הוא ביטל מצוות שופר בראש שנה הזה. ביטול, אין, הוא לא יכול. זה מצווה שאי אפשר לקיים אותה עוד. אז הוא אומר שהרמב״ם לא התכוון להגיד שהוא ביטל מצווה, אלא ככה הוא מגדיר, זה חידוש בהגדרה, ביטול של קיום מצווה, הוא ביטל את קיום המצווה, לא את המצווה, כי הוא יכול לקיים אותה. אם הוא יקיים אותה בגיל 35, הוא קיים את המצווה בפועל, אבל הוא ביטל את קיום המצווה. מה זה אומר? שיש חובה קיומית, יש, כן, לקיים את המצווה כבר בגיל 20, ככה התורה אמרה, ואת זה ביטלת, אבל את המצווה עצמה, את גוף המצווה לא ביטלת. יש לחקור מה הוא התכוון, אפשר לדבר על זה עוד הרבה, על ההבחנה הזאת. רב אלחונן אומר, זה דחיית מצווה. אפילו לא ביטול. הרמב"ם כתב אמנם ביטל מצוות עשה, אבל הוא לא התכוון לביטל מצוות עשה. רב אושר מפחית את זה עוד יותר. הוא אומר, זה אפילו לא דחיית מצווה, זה רק אי קיום של זריזים מקדימים במצוות. הרמב"ם מתכוון להגיד שצריכים להיות זריזים ולקיים את זה בגיל 20, אבל לא חייבים בגיל 20, אפשר להתחתן גם יותר מאוחר. כל מצווה צריך לקיים אותה הכי מוקדם שאפשר, אבל לא תמיד אפשר, ובטח אם יש לימוד תורה, אז לימוד תורה דוחה את זה. למה כולם אמרו את זה? בגלל שאיך יכול להיות שלימוד תורה מבטל את הקיום? אבל דברי הרמב"ם מפורשים, מה לעשות, אחרי, במחילת כבוד, כל מה שאמרתי, שביטל מצוות עשה, יותר מזה. אפילו אם את המילים האלה אפשר לקבצ'אץ' לצורך התירוץ, כן, ולא לקרוא אותם כפשוטם, ופי שתעיינו בכל דברי הרמב"ם, באיזה מקום הרמב"ם מתבטא ככה, שאומר, ביטל מצוות עשה, והוא לא מתכוון שהוא ביטל מצוות עשה, הלשון מפורשת. אבל גם על, מה שהרמב"ם כותב על מצוות עונה מחייב אותנו לחשוב ככה. הרי גם בעונה מדובר, אתה לא יכול להתחתן אם לא קיימת המצוות פרורבו ולא לחיות עם אשתך חיי אישות. זה חובה שחלה בזמן, חובה חיובית. ככה הרמב"ם כותב. ואותו דבר לגבי נשיאת אישה. אם שהרמב"ם מבין, כשאדם מגיע לגיל שבו הוא יכול לקיים את המצווה כפי שעמדו את זה חכמים, מה זה הגיל 18 הזה, בסדר? אז ברור מה הרמב"ם כנראה עשה, אני אומר, ברור, משער, כן? הוא אומר, כתוב בני י"ח לחופה, הוא אומר, אז זה לא נאמר בהקשר של הלכה, אבל הוא מבין שגיל 13 הוא גיל צעיר יחסית, ולכן, אם מישהו רוצה לתת בגיל 13, שקוייך. נגיד לו, ברוך תהיה, מצווה מן המובחר. אבל חכמים עמדו שהגיל הממוצע המתאים וכולי, זה גיל 18, זה משהו ב-18 לחופה. ואנחנו לוקחים את זה לחב, ואומרים, כיוון שהמצווה מוטלת אדם כל הזמן, מגיל 18 היא מוטלת עליו ממש. בין 18 ל-20 זה מרווח הזמן וכולי, ומגיל 20, אז אמנם לא כתוב בסוגיה שבגיל 20 בגלל פרורבו, כתוב הרהורי עבירה, אבל הרמב"ם אומר, צריך לתת הגדרה חיובית למצווה. צריך להגיד מה, איך, כל מצווה, צריך לקיים אותה. וכיוון שהיא חייבת להתקיים באופן פוזיטיבי, חיובי, כלומר, היא מטילה חובות מסוימות,
אז היא אומרת שצריך להתחתן על גיל 20, אחר כך אתה מבטל עשה. ואם התחתנת, אם לא הבאת ילדים לעולם, אסור להימנע מחיי אישות עד שבאים ילדים לעולם, אסור לדחות. ככה מפורש ברמב"ם, ואחר כך נפסק גם בשולחן ערוך. מה זה אומר? זה אומר שכל ההצעות להגיד שהרמב"ם לא התכוון ממש, הן לא נראות אפשריות. הרמב"ם מתכוון במלוא הרצינות להגיד שפרו ורבו מחייב באופן חיובי את האדם להתחתן בגילאים הנזכרים, וגם ללדת ילדים, תחילה. ואחר כך אפשר לחיות אחרת, אבל כן, אחר כך זה מצווה מדברי סופרים, להביא ילדים לעולם, זה לא ביטול עשה, כבר אפשר להפעיל שיקולים, אבל בוודאי לא בהתחלה. ברור שזה מה שהרמב"ם, נראה ברור שזה מה שהרמב"ם מתכוון. אז איך לימוד תורה מפקיע? מה, איך אפשר להבין את זה אם הרמב"ם כתב? אז אני חושב שלא צריך ללכת בנזה רחוק, אני אומר, ולהגדיר מחדש את פרו ורבו כנגד לשון הרמב"ם וכנגד דברי הרמב"ם המפורשים. אלא צריך לומר שהרמב"ם מבין שבאמת מצוות לימוד תורה ומצוות הנישואים הם כאילו תופסות, הם מתחרות על אותה משבצת של הקיום האנושי, האנושי והדתי, ממש על אותה משבצת. ובאמת יש ביניהם התנגשות מהותית, משום שהם לא, זה לא עוסק במצווה ספציפית שיש איזה יום אחד שאני עוסק בזה, אני פטור מזה וכו'. אלא שיש מרחב מהותי של זמן, של שנים, וזה קשור אליכם, בני ישיבה, כן? שבגיל הצעיר של האדם, שזה גם הגיל ללמוד תורה, ויש מצווה שאדם ילמד תורה, ושם הוא גדל בתורה, וצריך אדם ללמוד תורה, כן וכו'. והוא גם צריך להתחתן. אז חכמים, כמו שהם עמדו ואמרו, נכון שכל מצווה צריך מגיל 13, אבל אדם לא בשל, לא מוכן עד גיל 17-18, אז הם גם עמדו ואמרו שאם יש התחרות על אותה משבצת בין תלמוד תורה לבין זה, אם אדם רוצה ללמוד תורה, הוא יכול לדחות את הנישואים שלו. וזו הגדרה בקיום המצווה, וכל ההגדרות שנמצאות כאן בקיום המצווה הזאת הן הגדרות שקבעו חכמים, כמו שהם בתחומים אחרים קובעים. התורה אמרה הגדרה באופן כללי, וחכמים צריכים לאמוד מהי ההגדרה, מתי זה, מה הזמן, כמה צריך, מה המידה, מתי לא, 10 שנים עד שיכול לגרש את אשתו, אם הוא עוד לא, זה יכול להיות עם שני ילדים וכו', ושני ילדים עם הפסוק, אבל גם זה אמרנו, יש כן יותר מאשר מהפסוק. זה הגדרות שקבעו חכמים בדין התורה. וכיוון שלימוד תורה ונשיאת אישה, כמו שמפורש בגמרא בקידוש, כמו שאנחנו יודעים מהחיים, הם באמת שתי תופעות מהותיות שמשנות את כל חייו של האדם, זה לא מעשה ספציפי. אז אמרו חכמים, אם אדם צריך להתלבט בין זה לבין זה, יכול לדחות את החתונה שלו, וזה לא ביטול המצווה. אבל אם הוא עושה את זה מסיבה אחרת, לא לימוד תורה, זה כן ביטול המצווה. זה באמת נאמר רק לגבי לימוד התורה, לא צריך לשנות את כל ההגדרה של פרו ורבו בגלל זה. ועכשיו לעצם דברי הרמב״ם. כן, אני משער שאני הולך על דרך ההשערה, אבל גם מתוך דברי הרמב״ם שנראים לי מפורשים בסוף בהלכת ט"ז, שהרמב״ם, למרות מה שהוא כתב בספר המצוות, שכתב מפני קיום המין, הלשון שלו, מפני קיום המין, ההגדרה העיקרית שהוא הולך איתה כאן היא לא קיום המין, אלא אחת משתי ההגדרות האחרות, במיוחד מה שנמצא בלשונו, שהוא כאילו מקיים עולם, כן, מקיים עולם מלא. הולדה היא קיום של עולם מלא, עצם ההולדה, לא התוצאה אחר כך. והבנה של הרמב״ם שפרו ורבו היא מצווה חיובית שמגדירה את האישות, כמו שפתחנו בהתחלה, מחייבת זה שהרמב״ם מבין שמשעה שנתאחדו שני העולמות האלה, עולם ההולדה ועולם הקידושין, עכשיו נחזור לשיעור של שבוע שעבר ונחבר את השיעורים. הרי זה למדנו בתחילת הלכות אישות, שזה מחידושיו הגדולים של הרמב״ם, ושאנחנו בונים קומה נוספת. שהרמב״ם אמר, לפני מתן תורה אפשר היה להתחתן בכל מיני דרכים וגם להביא ילדים לעולם בכל מיני דרכים, לאו דרך האישות. אבל אחרי מתן תורה אין אפשרות אחרת. רק האישות, רק הנישואים, אין דרך אחרת. לא קיים שום דבר אחר. וזה אומר שכל דרך אחרת היא זנות, קדשה, איסור קדשה, כך רמב"ם מגדיר, זה זנות. ואפשר לשמוע את הד ההשקפה של רבי יהודה, זה לא בדיוק אותו דבר. קשרי אישות שהם לא בתוך המסגרת של הנישואים, אבל יש עוד דבר שנכנס פנימה. ברגע שהתורה אמרה שרק קשר אישות הוא קשר לגיטימי, נישואים בין איש לאישה, היא גם צרפה את שתי המצוות שיכולות היו להיות נפרדות. אפשר להביא ילדים לעולם גם דרכים אחרות, גם גויים יכולים להביא לעולם, יש כל מיני דרכים להביא ילדים לעולם, היא צרפה אותם לאחת. ואז מרגע שהיא צרפה אותם לאחת, כלומר שאי אפשר להיות בקשר עם אישה אלא על ידי נישואים, וממילא אי אפשר להביא ילדים לעולם אלא על ידי נישואים, הן מגדירות אחת את השנייה. ופה אני חושב שאנחנו שומעים גם הד, גם זה אני אומר בדרך ההשערה, אבל נראיתי השערה טובה מבחינה מחשבתית, מה שלמדנו אתמול ברמב"ן, שהרמב"ן אומר, יצר המין, כן, חיי המין, הוא תופעה שמזיקה מאוד, שלילית מאוד וכו'. מתי היא מקבלת משמעות חיובית? כשהיא מופיעה בתוך ההקשר של כוחותיו היצירתיים של האדם, כשהיצר הופך להיות יצירה, כשמהיצר יוצא יצור, כן? כלומר, כשיש מבנה שלם של נישואים, אישות, הולדה. והרמב״ם את הקשר הזה מבנה לתוך הלכות אישות. והוא אומר,
הניסויים צריכים להיות בנויים על האתגר היצירתי של ההולדה, של בניין עולם. מה זה העולם? לא יישובו של עולם בחוץ. הילד זה העולם. הילד שנולד הוא עולם, הוא עולם שלם. הוא צלם אלוקים, הוא ריבוי הדמות, כמו שהתנאים מתבטאים. זה האתגר העיקרי. וזה אומר ששתי המערכות משתלבות אחת בשנייה ומגדירות אחת את השנייה, כמו שהרמב״ם אומר בהתחלה. ולכן הרמב״ם חושב שלא נכון, תגיד, יש הלכות עונה, בין איש לאשתו, זה מערכת יחסים אחת. ויש פרו ורבו, זה חובה לעוד ילדים, זה מערכת יחסים שנייה. ויש מצווה להתחתן, זה בשביל היצר. ויש מצווה לעוד ילדים, זה סיפור אחר. לא, הכל אחד. המערכת מתאחדת, כלומר, יש לאדם יצר, יש לו כוחות יצירתיים. היצר צריך לבוא לידי ביטוי בקשר איש-אישה, רק בקשר הזה, לא בשום קשר אחר. והאופן שבו הוא מתעלה, כן, והוא הופך להיות מיצריות ליצירתיות, ליצירה, זה על ידי הולדת הילדים. ולכן, ברור, והוא מגדיר את גיל הנישואים. ומה שרב הונא אומר על הרהורי עבירה, אומר הרמב״ם על ברור והוא. משום שהדברים קשורים. כי זה לא רק שאם יש אדם, יש אישה, אז הוא לא מתעסק בנשים אחרות. הוא לא חושב על נשים אחרות, אין לו מחשבות זרות. לא רק זה. אלא, כשיש לאדם אישה, אז הכוחות שלו, כן, אותם כוחות שפועמים בתוכו, שבאים לידי ביטוי ככוחות שליליים, כיצר הורה, כן, כיצר הריות, כן, יצר המין וכולי, כי אין להם מקום להתבטא, הם הופכים להיות כוחות יצירתיים חיוביים. איך? בהולדה, באופן הזה. ולכן זה מבנה אחד, ולכן צריך להתחתן בגלל פרו ורבו עד גיל 20. כדי להעביר טרנספורמציה את היצר, כן, אל תוך עולם היצירה של הצלם אלוקים. תחשבו, כשאדם לא מתחתן, אז הכוחות האלה זה יצר הורה. כשאדם מתחתן, זה הצלם אלוקים בעצמו. זה שותפות בבריאה. איזה טרנספורמציה היצר הורה. וזה אחד, ולכן זה מגדיר גם את גיל הנישואים, וגם את מצוות עונה, כל זמן שאדם לא קיים, פרו ורבו. עכשיו, זה לא שיש זהות מוחלטת. ברור שיכול להיות קשר בין איש לאשתו, יש חיי אישות גם בהיריון, יש חיי אישות גם עם אישה מבוגרת, כן, שלא זה חולי, זה לא בהכרח קשור. ברור שאין קשר של אחד לאחד. אבל המבנה היסודי, זמן הכינון שלו, הגדרת מערכת היחסים, השלב הראשון, וכן מה שבונה את ההגדרה של הבית, נשען על פרו ורבו, ולא רק על האישות לבדה, מהסיבה שאמרתי. ככה נבין את השקפת הרמב״ם. השקפת הרמב״ם, תוספות קרא אחרת הסוגיה. הרשב"א אמר, ברור שאפשר לדחות, אין בעיה. אבל השקפת הרמב״ם, השקפת השולחן ערוך, סליחה, השקפת הרמב״ם באה לידי ביטוי ונפסקה בשולחן ערוך. וכך היא הלכה בישראל. והמבנה המאוחד הזה שבנה הרמב״ם וקישר בין פרו ורבו לבין האישות, הוא המבנה שנתקבל להלכה בישראל, ויש לו משמעויות עמוקות. עכשיו, כמה דברים להלכה, כן, שנוגעים עכשיו להלכה למעשה שעולים מתוך ה... ושוב, זה רק דברים כלליים, למרות שהשעה טיפה למאוחרת, מלט אני לא הולכים לישון, זה לא משנה. נכון, נזכרתי שיש שיעור. אז חצי שעה יהיה לכם לאכול, זה בסדר. נכון, זה שתיים, זה יכול לא... אין הפסקת צהריים שאני פוגע בה. אז אני אגיד כמה דברים להלכה. אחד, האם, השאלה שנשאלה, האם יש זה שיש פיצוץ אוכלוסין, נגיד שיש פיצוץ אוכלוסין, נגיד שזה נכון, בסדר, נניח את זה לצורך אולי, אז האם צריך להשפיע על פרו ורבו? אתם מבינים שזה תלוי בשיקולים השונים, בהגדרות השונות של המצווה. ככל שאנחנו מדברים על פרו ורבו במסגרת יישובו של עולם, כן, יש לזה השלכה. אם זה לא יישובו של עולם, אלא הזק לעולם, פוגע בעולם, אז אולי צריך לארגן את זה אחרת, אולי צריך להגדיר את ההגדרות אחרת, אולי צריך לעצור אחרי שניים, אולי צריך, בוא נגיד, בדברי סופרים צריך לעצר, אפשר להגיד את זה. אם זה קשור, כמו שהראינו, גם לרב הונא, שחולק על רבי יוחנן, וגם כמה תנאים, ריבוי הדמות, לא להביא לדין עולם, שפיכות דמים, כל הדברים הללו שנמצאים בשולחן ערוך, כלומר, במשולש של אלוקים, אדם ועולם, זה משהו בין אדם לאלוקים, בין אדם לעצמו, אבל לא רק העולם. אז השאלה של העולם היא שאלה אחרת, היא לא קשורה לזה. להביא ילדים לעולם זה לעסוק במעשה היצירה הגדול ביותר. זה הביטוי הגדול ביותר של כוח היצירה של הצלם אלוקים של האדם. זה להביא נשמות שהקדוש ברוך הוא שרוצה שיהיו בעולם. מה יהיה על העולם צריך לדאוג בדרך אחרת. זה חשבונו של מקום, לא חשבוננו. כן, זה מבחינת ההשקפה, ואז אין לזה שום קשר, כן, למה שקורה בעולם. לא נכנסתי לשאלה, יש פיצוץ אוכלוסין בעולם, יש עם ישראל. עם ישראל לא נמצא במצב של פיצוץ אוכלוסין באותו מובן, אבל זה שאלות מעשיות. אני רק אמרתי תיאורטית, שכדר לא לקחתי את כל השיקולים פה, כן? יכול להיות שהסין נמצאת בפיצוץ אוכלוסין, ואנחנו צריכים לנצח את הערבים, אבל גם שאנחנו צריכים לנצח את הערבים בדמוגרפיה, זה לא הגדרה במצווה, בסדר? זה מחוץ לב, צריך להפריד בין הדברים האלה. אז קודם כל מבחינת השיקול הזה. אחר כך, מבחינת הארגון של הנישואים. פה אני רוצה לומר משהו, גם על גיל הנישואים וגם על
מה שקורה בתוך הנישואים לאור, לאור הניתוח שלנו, ועל השאלה על משפחה מרובת ילדים. כן? במונחים של יישובו של עולם, השאלה של משפחה מרובת ילדים, כן, להביא הרבה ילדים לעולם, היא שאלה של להסתכל על העולם, על הכוחות שלי, על התועלת, על מה שזה מביא. שני ילדים חייבים, אבל יותר מזה, בואו נעשה את החשבון. ראינו בתוך הסוגיות שיש מקור אחר, ראשוני, כן, הרבה יותר מהותי, כן, לא תוצאתי, כן, למצוות פרו ורבו, ובתוכו גם ההרגשה של האדם, אני רוצה ליצור, אני רוצה להביא נשמות לעולם, אני רוצה להגדיל את ההופעה האלוקית בעולם, וגם עצם הקיום של הנשמות הללו, של הילדים שלי, של הילדים שלנו וכולי, שניהם ביחד כביטוי של הופעת צלם אלוקים בעולם, עומדים בפני עצמם בלי קשר לשאלה מה יהיה בעולם, ובלי קשר לשאלה המספרית. זה דבר שנובע מבפנים, וכפי שהרמב״ם מנסח, שוב, מפתיע מאוד, זה לא כתוב בסוגיה, אבל זה קולע מאוד לעומק מה שנמצא בדברי התנאים. היינו שזה יצירת עולם, הבאת הנפש לעולם, יצר את העולם. עכשיו, האנרגיה הזאת, השאיפה הזאת, החלום הזה וכולי, הוא צריך להיות חלק מהחלום שלנו כצלם אלוקים, לפני, או בהתעלם, או בהתנתק מהשאלה המעשית, התוצאתית של יישובו של עולם, שבה אפשר לדון לכאן ולכאן. זה דבר אחד, כאילו, שעליו צריך לחשוב. וזה משהו, אני חושב, ראשוני מאוד, גם בקיום האנושי, וגם בהרגשה היהודית, כן, של להיות צלם אלוקים, אחריות כלפי שמיה וכו', וכלפי האדם עצמו. עכשיו, לגבי השאלות של שהרמב"ם מתייחס אליהם וכו', של דחיית הנישואים. אפשר היה לייצר עמדה אחרת. הסוגיה, כמו שראינו, התוספת, הרשב"א, היא לא מחייבת להגיע למסקנה של הרמב"ם. המסקנה של הרמב"ם שנפסקה להלכה, בלי ספק, השולחן ערוך, פוסק אותו לגמרי וכו', שיש קשר הדוק בין נישואים, אישות, לבין פרו ורבו, המסקנה הזאת שמחייבת אותנו להלכה, נשענת על יסודות עמוקים של המחשבה, כמו שתיארתי, של הקשר בין יצר ליצירה, בין הולדת ילדים לבין קשרי אהבה, הבנייה שלמה של המשולש הזה, מתחיל מה שהרב שרלו אמר אתמול, וזה בא לידי ביטוי בהלכה. זאת אומרת, זה מקבל ביטוי הלכתי. אם זה היה מתנתק, אז ההלכה הייתה אומרת, בסדר, זה אומנם נושאים שכנים, קרובים וכו', אבל לא צריך לנהל אותם ביחד. פרו ורבו זה אתגר אחד, צריך להגיע אליו, אישות זה אתגר אחר. רב אומר, לא, הם קשורים אחד לשני. אישות בלא פרו ורבו, בראשית דרכה, בלא שהיא קשורה למשימת ההולדה, היא חסרה את הגרעין שלה. כשהיצר לא הופך ליצירה, כשהקשר הבין אישי, כן, נקרא לו הקשר המאוזן, כן, בין איש לאישה, הוא גם לא קשר של מאונח, של הולדה, שקשור לקדוש ברוך הוא, לצלם אלוקים, הוא חסר בגרעין שלו. משפחה זה משולש. ואהבה צריכה להיות קשורה לילדים, וילדים צריכים להיות קשורים לאהבה. הכל קשור. זה מכונן את זה וזה מכונן את זה. זה המובן היסודי של מה שהרמב״ם עושה, והוא קשור באופן עמוק לתשתית של מחשבת המשפחה בישראל. למרות שאין לו, לא בכל דבר אפשר לבסס אותו במקור ספציפי בסוגיה. כן? לכן הרמב״ם עושה אותו. ואני חושב שלכן הוא גם נפסק בשולחן ערוך והפך להיות הלכה ברורה בישראל. עכשיו על זה נוסיף דבר. לגבי שאלת הגיל, כן? שהיא שאלה רלוונטית, אני צריך לומר את הדברים בזהירות. ראינו מצוות לימוד תורה. ראינו שהרמב״ם, למרות שזה חורה, צריך להגיד בין י' ג' למצוות, זה מצווה כמו כל מצווה, אומר בין 18 ובונה על משנה בפרקי אבות שהיא לא בדיוק משנה שעוסקת באותו נושא, נכון? למה הוא עושה את זה? כי הוא אומר, צריך אומדנה, מתי אנשים יכולים להתחתן. אז בדברים האלה יש הבדלים בין זמנים, תרבויות, תקופות וכו'. ולכן לומר שאדם מבטל מצוות עשה, אם הוא הגיע לגיל 18, אפילו לגיל 20, בלי להתחשב בנתונים בעולם, במה שאפשרי, בסדר החיים וכו', זה לא להבין את האופן שבו הלכה מתנהלת, שבו פוסקים הלכה. כי פסיקת ההלכה, גם כשהיא קבעה 18 ו-20, התחשבה במצב של העולם. ובתוך הסוגיה עצמה אתם יכולים לראות, כמו שמעיין כן, אמר לי, כן, בהמשך הסוגיה, יש 22, 24, בסוגיה בקידושין, מופיעים גם גילאים שונים, שאפשר לפרש אותם גם על גיל הנישואים. אז ודאי שכאן יש להתחשב בסדר הדברים בעולם, והנקודה היא, אני חושב, נקודה אחת. השאלה מתי אדם מגיע לגיל שבו הוא עומד שלם, כאילו בעולמו, סיים את שלב ההכנה של החיים שלו, ואז הוא יכול לגשת לעולם. פעם זה היה בגיל 13 או בגיל 18, או הכי מאוחר בגיל 20. כן? בעולם שלנו, הכשרה תורנית, ישיבה, צבא, כן? שזה עדיין בשלבי ההכנה. זה שהתורה אומרת שלא מתאים צבא עם ניסויים לכתחילה, מי שכבר נמצא בדרך שיתחתן, אין לי בעיה. אבל לכתחילה, שלא בונים את זה, היא משמעותית לגבי הגדרת המצווה, אני לא אומר עכשיו המלצות אנושיות. מתי הקדוש ברוך הוא מצפה שנעשה את זה? הוא מצפה ברגע שאנחנו עומדים על רגלנו, מוכנים להתחתן ואין מניעה.
כן, עברנו את שלבי ההכנה. זה גם שהרמב"ם מתכוון. זה לא כתוב בתורה גיל 18, אפילו בחז"ל לא כתוב גיל 18. אלא זה אומדנה שצריך להאריך, וגם אנחנו בדורנו צריכים להאריך ולקבוע. ונכון, אחר כך אדם צריך להשתדל, לבקש אישה ולחפש אישה ולעשות את זה נכון, אחרי שהוא עומד על דעתו. וכמובן, דברים תלויים לא רק בו, כמו אחר כך ההולדה. זה לגבי זה. עכשיו לגבי השאלה של עונה ותחיית הריון וכו' וכו', שהיא נשאלת. באמת, תשובות הלכתיות רק פרטיות. אני רק רוצה לומר דבר אחד, שיש כאן משמעות דרמטית לעולם, למצב בעולם, על האופן שבו הלכה צריכה להתנהל. בחז"ל לא אמרו במפורש את מה שהרמב"ם אמר, אם זה לא כתוב במשנה, כמו שהצעתי, אבל שצריך, שעד שאדם לא מביא שני ילדים לעולם, אסור לוותר על אף עונה. הוא לא יכול להיות מקצוע שהוא נדר שנה מהבית, לא יכול להיות ספן, לא יכול להיות זה, כל זה צריך להיות, לפקוד את אשתו עד שיהיו שני ילדים, כן? חז"ל לא התבטאו באופן הזה, הם לא קישרו. הוא לא יבטל מצד פרי ורבייה. מה זה אומר? שהתחתן עם אישה שיכולה להוליד ילדים, וכדרך העולם, לפי איך שמתנהלים, עד שיוולדו ילדים, ואם יש לו נסיעה לשנה, הוא יסע לשנה, אחר כך יחזור, הוא צריך לדחות חיי שלו לימודים בפריז 4 שנים, הוא יסע לפריז 4 שנים, אחר כך הוא יחזור. בחז"ל אני יכול לקרוא ככה, אין בעיה. הרמב"ם אמר לא, אם לא הולידו ילדים, כל עונה. כן? ככה הרמב"ם כותב. עכשיו, מה זה אומר, ומה זה אומר גם לנו? יש המון המון משמעות לשאלה מה קורה בעולם. בעולם העתיק, ככל שאדם היה דוחה, כאלה וכולי, היו מעט מאוד דרכים מעשיות לדחות, רק אם אדם ממש מתרחק מאשתו. באופן טבעי, אנשים חיים, יש יחסי אישות, מקיים ביניהם, בסוף הסתברותית, יוולדו ילדים, יבואו ילדים לעולם, זה טבעי. לא אמצעי מניעה, לא היה דרכים להרחיק את זה. ואנשים נורמליים חיים אחד עם השני, בסוף הילדים יוולדו, בקצב טבעי. לא צריך להתעסק עם זה, כן? זאת אומרת, זה פשוט הגדרה טבעית של חיים. לא ייבטל אדם, זה כמו שפרש התוספות, שפרש בפשטות, שהוא לא יישא אישה הכרה, או לא ייבטל מלשאת אישה. שיישא אישה. לא צריך להגדיר לו בפנים. הרמב״ם כבר חשב שצריך לקבוע את זה כמסמרות. בעולמנו עוד יותר. כן? כיוון שבגלל שהעולם שלנו, גם מבחינת התפיסות שלו, דוחה מאוד מאוד גיל נישואים, אם בכלל, בעולם המערבי, כאילו חיצוני, וגם יש המון המון אמצעים טכניים שבהם אפשר לדחות את הילודה. ההגדרה במונחים של חובה היא מאוד מאוד משמעותית כדי להניח את ה... כמו שגם דיברתי הבוקר בהקשר אחר, את האידיאל, מה צריך להיות, כן, איך צריך להסתכל על זה. צריך להביא ילדים לעולם, פרו ורבו חייב להיות תשתית של הנישואים. נישואים בלי פרו ורבו זה... המבנה לא שלם, המבנה מפורק, כן, שהוא עוד לא נבנה, כן. המבנה השלם זה נישואים, אישות עם פרו ורבו, עונה עם פרו ורבו, זה קשור אחד בשני. אחרי שנדעו הילדים, בסדר, אחר כבר אפשר אז גם משמעותי מה שקורה בעולם, אבל גם מצד שני זה משמעותי. כן, נגיע לכם סוד ביולוגי. בעולם העתיק, היום יש משפחות חרדיות, אפשר לתת 16 ילדים, 18 ילדים, 20 ילדים, כן, שווה מלא, כאילו, כן, עברו 12. בעולם העתיק זה היה מאוד מאוד נדיר, כן, שיהיו משפחות כאלה גדולות, ממש נדיר. משפחות שהן מונוגמיות, של אישה אחת, הרבה אנשים יכול להיות למה. למה זה היה מאוד מאוד נדיר? שתי סיבות. אחת, כי ילדים מתו, נפטרו, כן, זה סיבה אחת. הרבה אחוזים די גבוהים, מחלות וכו'. מה שברוך השם בעולם שלנו לא קורה, וחלילה וכו', נדיר מאוד. ילדים גדלים, ברוך השם, בבריאות וכו', זה מאוד מאוד נדיר, אין לזה שום משמעות סטטיסטית. והדבר השני, הוא שאנשים חיו חיים טבעיים. מה זאת אומרת חיו חיים טבעיים? אישה הייתה יולדת, הייתה מניקה את הילד שלה. לא יודע, אני מקווה שכולם יודעים, כשאישה מניקה, היא בדרך כלל לא יכולה ללדת, נכון? כי כך ברא השם את גוף האישה, כשהיא עוסקת בנתינת החיים לתינוק, אז היא לא חוזר למחזור, לא חוזרת הווסת, היא לא יכולה ללדת. ואז, כשהנקה הייתה בדרך כלל שנה, שנה וחצי, שנתיים וכולי, באופן טבעי נוצר פער בין ילד לילד. ההסתברות של כן ילד, לא ילד, יחד עם הרחקת ההולדה בדרך ההנקה. אז אם אלה יצרה מרחקים טבעיים, תעשו חשבון, אדם מתחתן בגיל 18, כמה שנים פוריות יש לאישה, או משהו כזה וכו'. מרחקים של נגיד 3 שנים ממוצע יכולים להיות בין ילד לילד, לפי מה שתיארתי, פחות או יותר. תורידו, זה יחזרי קצת מה שאני עושה, את הילדים שנפטרו באופן סטטיסטי וכו', ותמצאו גדלים סבירים, כאילו, של המשפחות שלנו. כשמצרפים את היכולות הטכנולוגיות, את הרפואה, ברוך השם, את הבריאות, ואת זה שנשים רבות מסתמכות על תחליפי חלב, היום זה קצת... כן, זה אחוזים יותר גבוהים, זה נכון. גם זה השתנה, נכון. זה השתנה מסיבות ש... כן, זה השתנה כנראה בגלל קוקה קולה, כנראה, או בגלל העולם בכלל, כנראה שגם זה קשור, כנראה זה קשור, גם זה נכון מה שהרב יובל אומר. נכון, נכון, אבל שאני רוצה להגיד, אני רוצה לבנות את זה. גם היום זה
זה עדיין נכון במידה רבה, בתנאים של הנקה מלאה, זה עדיין מבטיח, בתנאים של הנקה חלקית לא, אפשר לבדוק את זה, זה שונה ממקרה למקרה. אבל אני רוצה לטעון טענה אחרת, אני רוצה לומר שעל יסוד של המערכת הטבעית שברא הקדוש ברוך הוא, הניהול הטבעי מספיק בדרך כלל כדי ליצור הרחקה וכדי ליצור גדלים סבירים. במציאות שלנו, אחרי כל מה שאמרתי, אישה יכולה ללדת, 3 חודשים אחר כך, אם היא לא מניקה, או אם היא מניקה, נקה חלקית, או בכלל, זה לא עובד, הילד שלה לוקח מטרנה או בלי פרסומת לחברה אחת, תחליף חלב, לא משנה, מה זה סימילק, מה שלא יהיה, ובחודש רביעי, חודש חמישי, נכנסת להיריון, יש לי כמה חברים כאלה בכל מיני מקומות, 15 ילדים, 20 ילדים, כאילו זה מה שקורה, זה המצב. עכשיו, זה חוסר איזון שהוא אי-נורמליות מהצד השני, וגם בזה הלכה צריכה להתחשב. זאת אומרת, קודם כל אני ממליץ, בעזרת השם, שאנשים שלכם יניקו. כמו שרב יובל אמר, זה לא תמיד עוזר באופן מלא, אבל זה גם משנה, אז זה טוב מהרבה בחינות. אבל זה לא מספיק. גם לזה ההלכה צריכה להתייחס. כלומר, ההבניה של ההלכה, גם של איזון הילודה וכו', בתוך המבנה הטבעי, מאוד מאוד משמעותית. במבנה טבעי שהוא מקיים את עצמו, וגם שהתרבות תומכת ושאין אמצעי מניעה וכו', בסדר, לא צריך להגיד הרבה. במבנה שבו אפשר להרחיק, אפשר להתחתן, לא יודע, באיזה גיל וכו', דווקא הגדרת החובה לפרוט ולרבות באופן ראשוני מאוד מאוד משמעותית, ואחר כך לבוא לשאול שאלה פרטית, כשיש קושי, מה עושים? יש בעיה וכולי, האם יש שיקולים מוצדקים לתחייה או לא, לאור ההגדרות היסודיות שלמדנו ברמב"ם בשולחן ערוך, שזה חובה שאדם יקיים את עונת אשתו לפני שהוא הגיע למצווה של פריאה או רבייה. אחר כך כבר אפשר לעשות שיקולים, אבל לפני כן יש עוד שיקולים, זה שאלה פרטית, אבל זה היסוד. אחר כך צריך להתחשב השאלה של תכנון המשפחה, גם בנתונים הטבעיים, גם ביכולת של האדם, גם במרחקים וכולי. וזה דבר משמעותי מאוד, וגם בזה ההלכה צריכה להתחשב, וצריכה לקחת בחשבון את השינויים האלה. ואני חוזר מה שאמרתי בהתחלה, יש עוד הרבה מה להגיד, לא את הכל הצלחתי להגיד. כל מה שאמרתי עכשיו, אני מבקש שהוא יהיה קריאות כיוון, מגמות, פתיחה לשאלות. כשתגיעו בעזרת השם, מי שכבר נמצא שם בעזרת השם, לשאלות הלכתיות מעשיות, צריכים לדון בכל סוגיה כשל לעצמה ולשאול שאלות אישיות ולקבל תשובות אישיות, כי ההגדרות כאן הן הגדרות שנוגעות גם לגופה של הלכה, לשאלות של מצווה ועבירה, ביטול עשה ועשה וכו', גופי מצוות, וגם לעצם מבנה המשפחה והמשמעות שלו.